היום יום חמישי 28 בחודש אוקטובר, ספטמבר 2023, ואנחנו בביתו של עמוס בילנסקי ברחוב קדש 39 באשקלון. כן. עמוס, בטרם תפרוס בפנינו באריכות את סיפור חייך, ספר לנו על שורשיך ככל שאתה מכיר אותם. את השורשים אני מכיר היטב, ונעשה אותם בקיצור, כי הם עברו גם מהר מאוד. לא חשוב, ספר. אני זוכר את עצמי מגיל 3. אני אתחיל משלי, על ההורים שהגיעו לשם, שיביאו אותי. על הסבים והסבתות גם, אם אתה יכול. בימינו אז לא דובר לא על משפחה, לא על עבר ולא על שורשים. ההורים שלנו היו חלוצים. אבא שלי במקרה היה משפחה מאוד ציונית, הם עלו הנה ב-2000, עוד הטורקים היו. הוא בבן 6, שנה למד בבית ספר פתח תקווה, אחרי שנה גירשו 30,000 איש לרוסיה חזרה. אתה מדבר על פרוץ מלחמת העולם הראשונה. 1914. כן. הגירוש, גירוש של רוסים, אזרחות רוסית היה כשפרצה מלחמת העולם הראשונה. אמת. אז הם עלו בעלייה השנייה בעצם. המשפחה. כן. הם היו שנה בארץ בלבד. אחרי זה ההורים הגיעו, שניהם הגיעו ב-25. ב-25 הם כבר היו בני 18, כבר החלוצים הצעירים שבאו לבנות את הארץ. אביך, אתה אומר, הוא כבר היה בן 18. גם אבא וגם אמא, כן. במקרה באו באותה שנה. ומהר מאוד נפגשו, ואפילו אחרי שנה התחתנו. הבנתי. אז הם עלו ב-25? כן. עדיין רווקים? רווקים. הם הכירו באונייה או פה לא, בארץ? לא, פה בארץ, בראשון לציון. רגע. ההורים של הסבא והסבתא שלך נשארו ברוסיה? כן. עוד אפילו נולדו להם ילדים אחרי זה. הם עוד היו צעירים. אתה הכרת אותם? לא, אף אחד לא הכרתי מהם. לא, ההורים באו לארץ, וכמו שהם הגיעו, הם שכחו שהם היו שם. לא דיברו את שפתם, דיברו רק עברית. אנחנו בארץ ישראל ודיברו רק עברית. מאיפה הם באו ברוסיה? או אבא שלך מאיפה בא ברוסיה? אבא שלי, אני לא בדיוק יודע אם זה... אמא שלי מקייב. קייב, אוקיי. ואבא שלי באזור. זה, היום זה אוקראינה. והמשפחות שהם גדלו בהם היו משפחות דתיות? ההורים כן. ההורים היו דתיים, הם לא. המקום היחידי שאבא שלי היה דתי זה מגיל 6-7, שהוא בפתח תקווה הלך לבית ספר דתי. זה היחידי, אני חושב. שם הם השתוללו והיו יהודים לכל דבר בחברות נוער, וגם ההורים היו מאוד פעילים, שיוגענה כבר ריכזו סביבם, והקימו לאט לאט חברים וארגונים להתיישבות שיתופית. הסתובבו בארץ 8 שנים, ההורים שלי 8 שנים, רוב חברי הכפר, וחיכו שיתנו להם אדמה חקלאית להקים כפר. הסתובבו בכל הארץ, בזמן הזה הספיקו להגיע לעזור לקיבוץ חולדה ולהשתתף במאורעות 1929. רגע, רגע. שני ההורים שלך, אני מבין? כן. הם התחתנו, אני מבין, ב-26. הם התחתנו, הם באו ב-25, 26, 27, כבר נולדה להם ילדה. ילדה, אחותך הגדולה. אחותי הגדולה. רגע. ספר קצת, לפני שאנחנו ממשיכים, על המשפחה של אמא שלך. מה השם שלה מהבית? דיבנר, אבל מעט מאוד אני יודע. מעט, לא התעניינתי, והם לא סיפרו לנו. לא סיפרו. והם נשארו ברוסיה? הם נשארו ברוסיה, היום הרבה בארץ. כן? אחרי שההורים הלכו, בא לנו משפחה רוסית משני הכיוונים. גם של ה... יפה. אתם שמרתם על קשר כל השנים או ש... אנחנו לא, המשפחה כן. המשפחה אפילו, אני זוכר שהבית התמלא עם בגדים לנסוע לרוסיה ולנסוע אליהם ההורים, ואני אפילו לא זוכר מה היה שהם לא נסעו.
אתה מדבר על לפני מלחמת העולם השנייה. הרבה, כן, קודם. אז עכשיו ההורים שלך מתחתנים, ואמרת שהם היו, הם היו בגורדוניה? הם היו בתנועת גורדוני? כי חולדה... לא. אה, לא, לא. הם באו לעזור, חולדה הייתה במצב כלכלי, ולא היה מי שיעבוד שם ככה, זיכרונות של אמא שלי. והם באו לעזור, ואז במורות 29, ואז נהרג הצ'יזיק שהיה המפקד, ואבא שלי החליף אותו. אבא שלך החליף את אפרים צ'יזיק? כן, הוא היה מוכתר אחרי זה שהם הלכו לחפש עם המשטרה האנגלית את מה שגנבו ושדדו, זה היה עבודה של אבא שלי. רגע, רגע. אביך סיפר לך על כל התקופה הזאת? הוא כתב משהו? ההורים לא סיפרו. אמא שלי לעת זקנתה, שאבא נפטר, אני חושב, והיו לה עוד כמה שנים טובות לחיות, אז היא כתבה קצת, ומכל זה אנחנו יודעים. הבנתי. ואם יש לך פרסום של מה שהיא כתבה, את הזיכרונות שלה, יש לך פרסום שלה? יש לי אותם, כן. אני אשמח לקרוא. אתן לך. אני יכול לצלם לך אותם. בסדר, תצלם. אז אתה אומר שהם היו בחולדה, גם אביך וגם אמך וגם אחותך? אחותי הייתה, היו שני ילדים. כן. היא וחודרוב. חודרוב הידוע, כן. הם היו, ההורים שלו גם היו שם. ויש לי תמונה מחולדה, עוד מ-29, שהם, לא, התמונה היא קצת אחרי זה, שהם קבוצה גדולה מהם, אחר כך היו ארגון התיישבות, והלכו לכפר חיים, קבוצה גדולה מאוד. שזה כבר ב-32, משהו? שלוש בדיוק. 33. בדיוק ב-1933. זה חלק מהתיישבות האלף, מה שנקרא? לא, הרבה קודם. זה העלייה, זו העלייה השלישית שבנתה את הארץ והגדלה את הארץ בכמות ענקית של התיישבות. עמק חפר, מחדרה עד נתניה, במכה אחת נקנה, מערבי עשיר טיין קראו לו, וכמו שהם קיבלו, רצו והתיישבו. זה היה ב-1933. ההורים שלך היו צריכים לשלם בשביל המשק, האדמה או המשק, או שזה נשאר אדמות... זה אני צריך לשאול אותם. אבל, כן. אבל מה כן הם קיבלו? כן. ואבא שלי המשיך לעבוד בפתח תקווה. כפועל שכיר? כולם, הרי פרנסה מהמשק לא הייתה, מה שהם קיבלו זה אדמה בלבד. וכל השנים הראשונות, אנשים עבדו במשק החצר, בשדה היה כלום, טיפה פה, טיפה, פרה אחת הייתה לכל אחד. כמה דונם קיבלתם? היה כל יחידה. זה התחיל משלושה דונם, עבר לעוד 4-7 אחר כך, הגענו ל-20 דונם. 20 דונם, 24 דונם, זו הייתה המכסה של כל העסק עד אחרי מלחמת השחרור שהשטחים גדלו. אז ממה, מה במשק שלכם היה בארץ? כמו אצל כולם היו 70 משקים, זה 70 רפתות. 70 רפתות היו 70 פרות. פרה אחת היה לכל משק? התחילו מפרה. אוקיי. אחר כך עוד אחד. אחר כך פרידה לארבעה אנשים שהתחלקו ביניהם. ו... אפרופו חולדה, חבל, יש פה תמונה, אני רוצה לצלם את זה. תמונה של האנדרטה של... כל אלה חברי כפר חיים. רגע, רגע, מודי, תראי לי. רגע, כן, בוא תראה, כן. חברי כפר חיים. אלה היום כולם חברי כפר חיים. איפה אמא שלי והנכד שלי, והבן שלי. הנה, פה. זה אמא שלי וזה הבן שלי. איזה יופי. לא הזכרנו את שמו מלא של אביך שהחליף את אפרים? ישעיהו בילנסקי. קראו לו שעיה. טוב. יפה מאוד. יפה. זוהר זה הבן שלך, אני רואה. זוהר זה הבן שלי. אבל פה... פה זה... כן, זה היה זוהר, הבן הגדול. פה שם כתוב, שזה אמרתי. כן. אז אתה אומר שהתחלתם בקטן, האבא או כל אחד מהחקלאים היה גם ממשיך לעבוד, המשיך לעבוד. כל הגברים, כולם, כולם, חיפשו עבודה. חמישה הלכו והיו נהגי הפרידות בצבא הבריטי. פרדסים קצת נטו בסביבה. אבא שלי היות והוא גם מקודם עבד בפתח תקווה,
אז הוא נשאר שם במועצת הפועלים. הוא היה נוסע כל יום או שהוא לא, היה בא ביום חמישי? לא, הוא היה בא בסוף שבוע. זה לא היה כמו שזה. זאת אומרת שלבד עם אמא שלך ואתה כשגדלתם או הילדים גדלו, עזרתם. לכן, היות ואני בן יחיד עם בנות, אז אני הייתי העזר מאז שאני זוכר את עצמי. מה אתה אומר? אמרת בנות, אז יש לך אחות גדולה, אמרת? ועוד אחות 9 שנים אחריי. אחריך, צעירה. כן. אז מה אתה זוכר, מה זיכרון הילדות הראשון שלך? נתחיל, של... אני כן. בן 3, נתחיל מאלף. אוקיי. שרק עברנו מפתח תקווה לכפר חיים, בערב, כולם בערב באים, וחצי עצובים, חצי בוכים, אני בתור ילד לא הבין אותי, ואז הם אומרים, הרגו אותך עם ארלוזורוב. ואז מישהו, אני לא זוכר אפילו מי, אמר, אם ככה, לנו לא היה שם לכפר. אז אמרו, מי היום אנחנו נציע שזה ייקרא כפר חיים. וכך היה. אז את זה אתה זוכר ממש? את זה אני זוכר בדיוק, בדיוק. זוכר אנשים כמעט עם דמעות. ילד בן 3. אחרי זה תשאל אותי הרבה דברים שאני לא אזכור. ואחרי זה כך גדלנו, גדלנו ערומים ויחיפים, מסתובבים בשדות. היה לך גן ילדים? לא. היה, היינו הולכים לגן ילדים. היינו בסך הכל בקבוצה שלי 5, 4 בנים ובת אחת. זה מה שהייתה כל הקבוצה הגדולה, הראשונים בכפר, שמהיום הראשון זינבנו ולמדנו אחרי ההורים, וקלטנו את כל מה שאפשר. מתי אתה מתחיל לעזור במשק? בין 5 אני זוכר אותי עושה, עוזר להם לעשות בלוקים. אז עשו את הבלוקים עם תבניות, היו תבניות, היו שופכים את הבלוק, לא היה של 20, הבלוק היה של 40, והיו שופכים. ובנינו בית. אתה ילד בן 5? בן 5, זה לתענוג. כן. חוץ מזה, מה היה לנו לעשות חוץ מזה? מה של לחכות את ההורים ואת מה שההורים עושים. אני אספר לך על גיל לפני 10 מה שכבר עשינו. כן. ואני מתאר לי שזה לא רק אני. היו לכם גם תרנגולות? בטח. רפתות היו, תרנגולות היו, והם עצים בחצר. יותר מאוחר היו גם עצים בחוץ, פרדס עשו אחר כך 4 דונם לכל אחד. ובנינו בית מהבלוקים שעשינו ביד, עד היום הבית עומד בלי שנגעו בו. וקנה אותו, את המשק קנה אחד עם אפשרויות, הוא לא נגע בבית והוא לא נוגע. מהבלוקים שעשינו בידיים. עשיתם בידיים, לקחתם מלט וחול מקומי או אדמה כל... מקומי? את זה אתה נצטרך לזכור. אתה עזרת? עזרתי לעשות, להרבב את הזה בתוך הארגז של הבטון. יפה. מתי אתה חולב פרה פעם ראשונה? אני חושב שכבר בסביבות גיל 10 כבר הם הכניסו אותי לרפת. כי... לי אין גילים, אבל אני רואה, יש לי תמונה, שבין 9 אני כבר חורש עם הפרידה. בצירות. מחזיק את המחרשה וחורש ממש. תגיד לי, מה היה סדר יום שלך? כשאתה כבר מגיע לגיל בית ספר ומתחילים לימודים ככה, מה סדר יום שלך? להסתובב בחוץ הרבה ברחובות שהיו קרובים. השכן, בית 4-5, למזלי היה בן בגילי בדיוק. היום בדיוק היום הולדת שלו. כן. חודשיים צעיר ממני, כן. מבוגר ממני, והסתובבנו יחד. לא חיפשו אותי אף פעם. ידעו שאתה... אם תמיד. אני לא פה, אז אני אצלו. אם הוא לא, אז הוא אצלי. ומה אתה עוזר במשק? ככל שחולפות השנים, אתה... אני עוזר ומפריע לאמא שלי. דהיינו. כל מה שאני יכול, פה לרוץ לפרות, פה לרוץ לתענוג, מנסה להיות עצמאי, שלא תמיד בדיוק כמו שצריך, וזה קצת עצבן את אמא שלי, טבעי. והאחיות שלך? אחות אחת. אחות, בלבד. כן, עוד לא הייתה השנייה, אחות אחת הגדולה. היא הייתה בבית, היא עזרה הרבה בבית,
בחצר אני עזרתי. יש להניח שגם היא פה ושם נתנה אוכל לתרנגולות. אתם גידלתם בטח ירקות לצריכה עצמית, היה לכם? מלא. מלא. בחצר גידלנו ירקות וחלב היה מהפרה ישר, וביצים היה מהלול. אז היה צריך לדאוג לקמח, לעשות לחם. אז בשביל זה אבא שלך עבד מחוץ למשק. אז אבא שלי פרנסה, הוא עבד בפתח תקווה עד ש... איפה היה ישן כל ימות השבוע? היה לו חדר, הוא היה שם לאט לאט גם מזכיר מועצת פועלים, עד שיום אחד הגיעו לאמא שלי הביתה לשכנע אותו שיהיה ראש העיר. ואז היא שמה וטו ובזה נגמר העסק. והוא היה צריך כבר להיות בכפר חיים. רגע, תעצור רגע. כן, פתח תקווה לא הייתה כל כך גדולה. היא הסתובבה. אז מתי הטילה וטו? מתי זה היה לפי זיכרונך? בנושא של השנים של ההורים, בקושי אני את השנים שלי זוכר. לא תמיד מדויק, את שלהם בטח לא. היית יוצא מחוץ לכפר בכלל, לנתניה או לזה? אני הייתי מאלה שנוסעים הרבה, אמא שלי קצת שחררה אותי שאני אסע קצת לאבא. קצת להשגיח עליו ולהסתובב בחוץ. אז אני הייתי מאלה שנוסעים הרבה, בתור ילד, אפילו הצגות הייתי רואה בפתח תקווה. נהניתי גם משם. מה אתה זוכר ממאורעות 36-9? 36, אני בן 6, וגם כן רעש אצלנו בבית. המשק שלנו היה במזרח הכפר, מזרח הכפר, וקרוב היה יותר לערבים שהיו מעבר לכביש. היו מעבר לכביש ערבים? מול קיבוץ מעברות, אתה יודע איפה? בטח. אז יש שם כביש פנימי, הכביש הפנימי, מעט שאתה נוסע בו, אז מהצד המזרח שלו, לכל האורך, זה היה כפר ערבי. איך קראו לו? ואדי חווארת? חווארת. אנחנו קראנו לו חווארת. חווארת, איך... בסדר. ככה קראנו לו. לא ידעתי, ידעתי שהיו אוהלים של בדואים. לא, לכל האורך היו בתים. לכל האורך. היום פשוט, היות ובנו שם כביש חדש, אז לא נשאר. בתחילה עוד נשארו הבתים. ואנחנו, זה כשגדלנו, היינו הולכים לשם ברגל הרבה. מתי הכביש הזה נסלל? אם אתה זוכר. אתה זוכר שהוא היה קיים כשאתם הגעתם לכפר חיים? לא, אז לא היה. אז זהו, אז הוא נסלל בין 33 ל-33. אנחנו לכפר חיים היינו מגיעים דרך טול כרם בכלל, בתחילה. כנראה שהייתה רכבת כבר. כן, הייתה רכבת. והגענו עם הרכבת. יש דברים שאני לא זוכר. כן. והגענו אז. אבל מאז שאנחנו יושבים בכפר חיים, אז אני שם מסתובבים, ועניין אותנו החוץ, לא הבית. ואם היו בכפר 70 חברים, אז זה 70 מורים באוניברסיטה של החיים שלנו. מכל אחד למדנו ללמוד משהו. איך היו חיי החברה בקבוצה הזאת? היה גיבוש, הייתם עושים יחד חגיגות. תלוי באיזה גילים. בתחילה כל אחד לנפשו להגיע הביתה ובלילה גם ללכת לישון. טלוויזיה לא פתחנו. וביום להסתובב, פשוט להסתובב. לא עניין אותנו אפילו הבית ספר. הבית ספר היה מקום מפגש מצוין. כי בינתיים גם באו ילדים יותר צעירים, אז טיפה גדלנו. אבל אנחנו נשארנו אותם ארבעה, חמישה עד הסוף. אז מה עוד אתה זוכר ממאורעות 36? 36 אני זוכר, באו אנשים, פתאום אני ראיתי שיש גם נשק בבית. לא הבינו אותי בזה אז עוד כל כך. כן. וכלום, היו מוכנים, אבל היה שקט. שמירה? קיבלתם תוספת של שומרים מחוץ למושב? לא, אנחנו שמרנו בכפר כל הזמן. החברים היו שומרים לפי תור, שניים כל ערב באופן קבוע. ואנחנו שטיפה גדלנו, ילדים עוד היינו רצים למחסן הנשק, לנקות את הרובים.
ו... זה היה נשק לגלי? לגלי, לגלי, עם אחראי. אז היה שם בעצם תחנת נוטרים, אם כך. לחוד הייתה תחנת נוטרים רצינית בכפר חיים. לחוד? כן. אז חוץ מהנשק הלגלי של הנוטרים? היה של הכפר לחלוקה, לחברים, ללכת לשמירה. לקחת בערב, אחרי השמירה להחזיר. לא לקחו הביתה. היו לכם התקלויות לאנשי כפר חיים עם השכנים שלהם? לא היו התקלויות אצלנו עד אחרי מלחמת השחרור שהתחילו גניבת הערבים שעזבו, גניבת פרות וגניבת כל מה שיש שהם יוכלו להתקיים. אבל בימים ההם לא היה לכם טקלים או דברים כאלה? היה, ואפילו יריתי בהם פעם אחת בגנבים האלה. היו, היו. לא, אני לא מדבר על אחרי המלחמה. אחרי. לפני זה, פה ושם אתה פתאום רואה סוס רואה בפרדס שלך. הסוס לא היה שלנו. לגבי הבכירים, אני חושב שמאיר נוביק היה מכפר חיים. שכני וידידינו ומשפחה עד היום. מכירי ההגנה. מאיר נוביק היה סרג'נט מייג'ר של הנוטרים בכפר חיים. ואחרי זה הוא שכן שלנו ממש. עם בלומו ועם הילדים, עם כולם. והוא אחר כך במשטרה היה... במשטרה הוא הגיע, אני חושב, לדרגה של... סגן ניצב. לא יודע. גבוה. גבוה, כן. כן. אפילו נעזרנו בו אחרי זה, גם בכפר חיים וגם אני מאשקלון, שהגענו רצינו להפליל כמה אנשים מושחתים, ללכת ל... איך קראו ל... לקצין שהיה אימת הצווארון הלבן. כן, קראו לו... זיגל. הוא חבר של זיגל, שניהם דיברו את אותה שפה. ושהיינו צריכים להגיע לזיגל, עשינו דרכו. אני הגעתי לזיגל מפה מאשקלון. נגיע, נגיע. ולא חשבתי על זה בכלל לדבר. הזכרת את מאיר נובי. אנחנו גם על זה, גם על זה. אז אנחנו, אתה זוכר... לא רחוק מכפר חיים, כמה קילומטרים הייתה התאונה של דוב רוז. בטח שאני זוכר. אני זוכר את האירוע. את האירוע. לא הייתי שם. לא הייתי מעורב בזה, אבל את כל הדברים האלה, לא רק שידענו, ידענו ואנחנו היינו שלושה חברים, שכל משהו שמישהו רק שמע, מיד זה היה עובר מאחד לשני, וככה אנחנו... הבאנו לכל אחד, מכל הכיוונים, ידיעות מכל דבר ומכל איזה מושב ומכל אירוע. אתה היית בתנועת נוער? נוער עובד היה לכולנו, עם מחנות של נוער עובד. היינו... תספר קצת על המחנות. זה בכלל שכחתי. אז הנה אני מזכיר. למה החיים אחרי זה הביאו אותי לכל כך הרבה דברים אחרים ושונים. אנחנו לא ממהלים. שאת הדברים הקטנים האלה ממש שכחתי. אז בשביל זה אני שואל, שתעלה מהזיכרון. היינו הולכים למחנות של הנוער עובד, פעם בזיכרון ופעם בחיפה, ועוד פעם אחת שלושה. בקיץ, זה היה בקיץ. בקיץ, ושם אנחנו שומרים שהשומר הצעיר לא יגנבו לנו את הדגל. לא יפה להגיד, אבל מה שאמרנו תמיד, אנו אומרים כוסם או שומר הצעיר. ככה. לא יפה, אבל זה היה. אף על פי שאנחנו במעברות, כשומר הצעיר, היינו חברים טובים. אבל זו הייתה אז סיבה למלחמה ולשמור. בלילה על הדגל בגדול. אתם יוצאים גם למחנות עבודה בקיבוצים? או שאתם לא, כי אתם לא חקלאים? זה לא היה בזמננו לעזור לקיבוצים. להפך, אני חושב שאם היה צריך לעזור, היה צריך לעזור לנו. אבל... ספר על המסעות שעשיתם. המסעות היו לא של נוער עובד, המסעות היו של הבית ספר. בית ספר היה מטייל המון. אם הלכנו מחניתה למצוא בזה, היה הכל ברגל. אם נסענו לירושלים, אז היינו מגיעים לים המלח ולכל המקומות.
וזה עשינו הרבה. דרך בית ספר ולא תנועת הנוער. זה בבית ספר, לא בתנועות. תנועות הנוער לא טיילנו חוץ מהמחנות. וזה אני כבר פחושות שכחתי לדברים הפחים הקטנים שהיו. אני רוצה לשאול אותך עכשיו על תקופת מלחמת העולם השנייה. אתה בתור אחד שהוא עירני ויודע מה קורה. יש לכם משפחה באירופה. נשארה לכם משפחה באירופה. אתם יודעים מה קורה להם? לא יודעים פרטים. רק בסוף המלחמה נודע שחלק נשארו בחיים. על חלק גדול הלכו ברוסיה, לאן שהלכו אחרים. אבל אם תשאל אותי אישית, אני מאוד כעסתי על ההורים שלי, שלא אני נולדתי במקום אחותי 3 שנים קודם. כי בגיל הזה, חברים שלנו, בני כפר ויטקין, 3 שנים בוגרים ממני, רצו לבריגדה. כבר רצו לבריגדה? בטח, זה יפות הגיל, גיל 17 כבר הלכו לבריגדה. בן 15 גם אני ניסיתי לעשות את זה. זייפתי ל-17, תעודת זהות. Okay. אבל ב-45 כבר לא גייסו. איכשהו, במקום לנסוע לבית ספר, נסעתי לחיפה, לאדר הכרמל, ואמרו לי, אין צורך לבריגדה כבר יותר. יש לנו פלמח ונוטרים. אמרתי, זה יש לי בבית, חזרתי הביתה. אז בתקופת המלחמה, אביך ממשיך להיות עובד חוץ? עובד חוץ ובא יותר הביתה, בכל אופן. הוא קיבל רכב צמוד? איזה רכב צמוד. הרכב הראשון הצמוד בכפר חיים שהיה, היה ב-1950 הרכב שלי. אחרי מלחמת השחרור, זה הרכב הראשון הצמוד. אז אחותך הצעירה נולדת ב-38? היא נולדת ב... למה ב-38? אמרת שהיא צעירה ממך ב-8 שנים. 9 שנים. 9, זה 39. כן. 39. איך היית מגדיר את מצבכם הכלכלי? היה רווחה, היה מחסור, לכולם לא היה... לא היה כלום והיה הכל. לא היה... לא חסר כלום. כלום לא היה. אתה מדבר על אופניים? את נובל לא היה לקנות אפילו. זה שהאבא עבד בחוץ, הוא לא הביא את המשכורות שמשלמים היום. כן. זה היה בשביל לאכול בבית, לא יותר מזה. ולבנות את המשק לאט לאט מדי פעם, ולחסוך לבנות גם בית. אבל את הבית אתה בונה כשאתה בן 6, אתה עוזר להקים את הבלוקים. בן 5, זה היה אחרי שהיינו כבר שנתיים בכפר וגרנו אצל השכן. לא גרתם בצריף שלכם? מהיום לא צריף. יש חלק שבנו, יש שם 2 חדרים, הוא רווק, אנחנו בחדר אחד, הוא בשני, וכך גדלנו. וכי מה קרה? אז היו בונים בקושי, קיבלו, אני מתאר לי שקיבלו מהסוכנות איזה הקצבה, ובנו מינימום, 2 חדרים זה היה כבר הרבה. ואנחנו אחרי 2 שנים, חיסכון כנראה, מפה לשם כבר בנינו במכה אחת את כל הבית כולו עד היום, עומד, כולו כולו. כמה חדרים היו? 1, 2, 3 שינה גדולים, מטבח, נוחיות חלקית, שירותים בחוץ כמובן. אז אתם בונים לבד את הבית? בונים, כן. אני לא הייתי הקופאי, אז אני לא יודע כיצד ואיך זה שולם, זה רחוק ממני. אוקיי. מתי אתה פעם ראשונה עוסק בנשק? זאת אומרת, אתה מתחיל להיות מעורב בענייני ביטחון. כשהיינו ילדים כבר רצנו לנקות את הנשק ולרוץ. היינו 3 ששלטנו בכל הנושא הזה. אתה ידעת לפרק ולהרכיב נשק בלי בעיה? לא היה הרבה מה להרכיב ברובים האלה. בסדר, אבל... רובים איטלקים, והיו אחר כך קנדים והגבוהים, ואנגלים, הרובה האנגלי הטוב, שהוא היה גם טוב למלחמה אחר כך. אז מתי אתה פעם ראשונה עושה מטווח, יורה כדור ראשון? בן כמה אתה?
אני לא חושב ש... יום אחד חזרתי מכפר ויתקין ברגל לכפר חיים, אחרי שהייתי בפרדס, בפרדסים, אנגלים. אני לא יודע למה, הם הלכו עם רובי צייד. נתנו לי לראות. אני, עכשיו אני מבין, הם נתנו לי לראות מה ילדים יודעים פה בישראל, כבר בגיל והייתי כדור אחד של רובי צייד. כן. זה... אתה זוכר טוב. כדור אחד, אני לא יודע אם יריתי טוב או לא. ומתי אתה הופך להיות, הופך להיות גדנה, כמו שבהמשך היה חיש, מתי אתה הופך להיות גדנאי? ב-47, שני חברים שלי הלכו ללמוד במקווה ישראל, הם לא היו צריכים לעזור במשק, אני כן הייתי צריך, כי הם לא היו בנים יחידים. אז אתה לא הלכת ללימודים בגלל שהיית בן יחיד לעזור? לא, לא הלכתי כי זה לא, גם לא כל כך עניין אותי. עניין אותי העבודה ממש, משום מה. ב-47 כבר הלכתי לקורס מקרפים של הגדנה. וזה היה הקורס האחרון לפני הקמת הצבא. כבר המפקד הקורס והמדריכים זה כבר היו עם כבר דרגות כבר. עם שמות של דרגות. שאחר כך הם היו איפה בצבא. איפה היה הקורס? בית הנערון, בבניין הגדול. בבניין, בית הראשונים, מה שנקרא. בית הראשונים. מי היו המפקדים? גם שמות אני לא יכול לזכור. לא זוכר. לא זוכר. לפני שנבוא ל-47, ב-45 ו-6, הקרב על גבעת חיים. כן, היית מעורב, היית מעורב בתקופת תנועת המרי. השבת השחורה וכולי. אני נוסע עם אבא שלי, איך אתה מכיר את כל הסיפורים האלה? אחרי 15 שנים איתו? אני דילגתי על זה. אני כבר שכחתי את זה. 500 או 600 סיפורים היינו יחד. ועל זה יש לי סיפור גדול גם כן. אז בוא נספר, בשביל זה אנחנו... אני נוסע עם הפרידה לשדה עם אבא שלי, במרכז הכפר מצלצלים בפעמון. היה צינור ודפקו עליו מצלצלים. מה קרה? אזעקה. רצים מהר לשמה, מה קורה? חיפוש בגבעת חיים. חיפוש בגבעת חיים באו הרבה חברים, לחבר אחד בכפר היה טרקטור, היא באה עם הטרקטור, עם העגלה, עולים על זה. חבר אחד שלי, החבר הקרוב הטוב, היה גם כן שם, עם הזקנים, עם המבוגרים, אנחנו עולים על העגלה, נוסעים ל... אז אתה גם? בטח. אתם נוסעים לעין החורש. נוסעים לגבעת חיים. לעין החורש אתם. לא, גבעת okay. חיים. אוקיי. Okay. מגבעת חיים הלכו לעין החורש והאנגלים הרגו בדרך. נכון. זה היה סיפור אחר. התחלנו בגבעת חיים. אמא שלי לוקחת את הפרידה הביתה, אנחנו נוסעים. נוסעים מגיעים לשם, יושבים כל החברים, כל קבוצה בפני עצמה, החברים של כפר חיים. ואנחנו שני ילדים. ואז חילקו גם מזון, קיבלנו שק תפוחי אדמה. אני לא זוכר אם זה היה יוזמה שלנו או שהחברים אמרו, קחו את השק. שני הילדים, לקחנו את השק, את כולו השלחנו על האנגלים. אבל לילדים, מה הם יעשו? זה ילדים. הזקנים יושבים בצד, והילדים זורקים את תפוחי אדמה. בקיצור, חיממתם אותם. ואחרי זה היה הסיפור שאנחנו היינו מעורבים, רק שמענו, כשברגע שהלכו לעין החורש, האנגלים בדרך ירו, נדמה לי שגם הרגו כמה. הרגו כמה, ואתמול הייתי באנדרטה, יש אנדרטה. הרגו חמישה, לא? יותר, היה משהו יותר. כזה? היה אחד שנהרג בשפעים, מפתח תקווה, שנהרג בשפעים, גם שם היה מצור. כן. גם שם היה מצור. והיו עוד איזה 7 או 8 שהיו במצור, והם דווקא כן הלכו מכיוון עין החורש לכיוון גבעת חיים, ואז הבריטים ירו עליהם. זה לא שהבריטים הלכו לגבעת חיים. לא, לא, בדרך בין גבעת חיים לעין החורש. ממש קרוב למפעל של גבעת חיים היום. כן, זה אנחנו אז שמענו. כן, אבל אתם הייתם בתוך הקיבוץ. בתוך הקיבוץ ממש. אתה היית כשבקיבוץ הייתה גם... ניסיון לעצור, והיה קרב עם עלות ונהרג שם אחד מחברי גבעת חיים? לא, לא אתם הגעתם אחרי זה כנראה. אני לא יודע אם הגענו, בכל אופן, בזה לא הייתי נוכח. לא היית נוכח באיזה קטטה המונית. בזה ש... לא הייתי לא נוכח. היית נוכח. טוב, האם אתה זוכר, זוכר מהזיכרון, באמת על הפעולות שהיו לילה קודם,
כשהלכו לגבעת אולגה ולשפעים, הפלמח הלך לפוצץ שם את המשטרות רק משמועות, ואת הכל שמענו ואת הכל ידענו. לא ידענו פרטי פרטים, כמו שהיום, אחרי 50 שנה, מגלים לך כל כך הרבה סיפורים, שידענו, לדוגמה על כיפור, ידענו פרטים. לא ידענו את האירוע, לא ידענו את פרטי הפרטים. Okay. גם אז לא ידענו פרטי פרטים, ידענו שהיה משהו. ברור. אז אתה, כשהחברים שלך, שניים, הולכים ללמוד במקווה, אתה נשאר במשק, יחסית לבד. לא, תקופה קצרה מאוד. קצרה, כן. כי אנחנו מגיעים כבר לכ"ט בנובמבר, שזה התוכנית החלוקה. הרבה קודם, הקורס שלנו, הקורס שלנו כבר בכ"ט לנובמבר, כבר היה אחרי. מה אתם לומדים בקורס המקים? הכל חוץ מה שבאש חיה, הכל בכל. לכן, כשהקימו את הגדוד, היה לי את הניסיון התיאורטי הרבה יותר משל אחרים, ואמרו לי, לך תהיה ממקף. ברור. אז אתם עוברים קורס, כמה נמשך הקורס? חודשיים? היה צריך להיות חודש וחצי, נדמה לי שעברנו את החודשיים. זה כבר נמשך הלאה. היו גם בנות? בטח, בגדנה תמיד היו יודע, גם, אני שואל, גם בנות, זה לא היה בית כנסת. כמה מתוך החבר'ה שהיו בקורס אתה הכרת מקודם, הם היו מהסביבה הקרובה שלך? לא הכרתי, אבל בקורס מיד הכרנו, והכרנו, היו גם בני מושבים הרבה, אז כך שהכרנו. היה לכם שפה משותפת. עד היום יש לי קשר עם חלק מהמשפחות שלהם שהיו שמה. אז אתם עושים את הכל לימודים תיאורטיים בלי לראות. הכל בלי לראות, אבל כמעט. כן, אימוני לילה והתגנבות יחידים וכל אלה. אז היה כפאפ. כן. קרב פנים אל פנים, למדנו טוב להכות גם עם מקלות. כן. וזה לא הזיק גם אחר כך. לא הזיק. לא הזיק. איזה הרצאות תיאורטיות קיבלתם שם, למשל? אם אתה זוכר. תראה, קיבלנו את הכל כאילו שאנחנו כבר צבא. זה מה שאני לא זוכר, אבל כאילו שאנחנו כבר צבא. למה? כשאחר כך הקימו את הצבא, אז ידעתי לאן כל אחד הלך. אחד היה ישר אלוף משנה, זה היה מפקד הקורס, וחלק היה מפקדי פלוגות. זאת אומרת, היו מדריכים ברמה גבוהה מאוד. הוא עוד לא היה אלוף משנה, כי עוד לא הייתה דרגה כזאת. הוא היה סגן אלוף כנראה. סגן אלוף. לא חשוב. נכון, בתחילה. כן, אבל אתם גם אבל לומדים לפרק נשק ולהרכיב אותו והכל. את זה אתם לומדים. וזריקת רימון אבנים אתם כן עושים. את זה למדנו רק על סטן. ברובים אין מה ללמוד. את הסטן למדנו לפרק בחדר סגור וכולי. ברור. אבל דילגנו על דבר אחד, נגד הבריטים, עוד נלחמנו קודם. או, ספר על זה. ושם היה לי מקרה, אפילו שעצרו אותי. אני הייתי המשליחן של הכפר. גם אהבתי וגם ידעתי טוב להשליך. אז בנתניה, יום אחד, נסעתי עם חברים מבוגרים מהכפר, מוצאי שבת, ועברו אנגלים, ירדתי והשלחתי, אז עצרו אותי. ככה סתם, היה איזה אירוע שגרם לך פתאום לפעול? זה היה יוזמה אישית שלך או פקודה? זה היה בדמי. ככה מספרים לי גם הילדים בכפר חיים. אבל היית בן 17. הרבה קודם. שלייגר? הרבה קודם. הרבה קודם. היית שלייגר? לא, מה? כן. מה זה הייתי משליחם? לא פנו אליך מהאצל בנתניה? האצל והלכי, אני נגיע לזה, אחר כך היינו חברים טובים. זה אבל זה היה כבר מלחמת השחור. זה ב-89. כן. בתקופה הזאת, הייתה לכם התמודדות עם אנשי לא, אצל? לנו, נתניה הייתה לא, מעוז אצל. ואנחנו הגנה, ולאף אחד זה לא הפריע. לא הפריע. כפר חיי המכשיר, קשר של ההגנה רציני. הנוטרים היה רציני מאוד אצלנו, היה של כל האזור. ואנחנו הילדים היינו אצל הנוטרים. דיברת על נשק, גם את שלהם ניקינו. היינו רצים אליהם כל הזמן. זה מה שהעסיק אותנו, לא שום דבר אחר.
עצרו אותי הבריטים, עולה חבר אחד מהכפר, מבוגר, הוא אומר, תעזבו אותו, ילד מופרע, ברח מהבית, ויתרו ולקח אותי חזרה הביתה. איפה היית במעצר? בנתניה? לא הגעתי למעצר, הוא הלך אחרינו. רגע. שום דבר לא. שלי היה הודעה. הודעה, אוקיי. אוקיי. זה נושא הבריטים. זהו, רגע. שאלה, לפני שאנחנו מגיעים לקפטט בנובמבר, אם יש לך משהו לספר לנו על התקופה שעד הקפטט בנובמבר, שאנחנו מתחילים את מלחמת הקוממיות. אני לא זוכר מתי נגמר לנו הקורס של הממקפים, כי אחרי זה כבר הלכתי, היה לי איזה שבוע לטפל, כי בממקפים דפקו לי אצבע, אז הלכתי לטפל בה. איך דפקו לך? אתה יודע מה זה התגנבות יחידים בלילה. בטח. אז אני מתגנב, בעצם הכרתי את האזור טוב, את עמק חפר, אז חיכו לי שלושה מהמדריכים, ושלושתם ממקלות מתנפלים עליי ואני צריך להגן. זה הקפאפ. אז איזה מקל התחלק על האצבע ודפק לי את האצבע. הראשונה שהייתה על המקל. אז עם אצבע שבורה המשכתי את הקורס. אחרי הקורס האצבע לא התחברה טוב, אז הלכתי לבלינסון שישברו ויחברו, הייתה הפוגה. יחברו, שברו, חיברו. אחרי יומיים, שלושה, התחילה מלחמה. עזבתי, לא פיזיותרפיה ולא כלום, הלכתי. מזל שאתה ימני וזה אצבע שמאל. נכון. לא, זה הפיר לי רק לנגן על הכינור. אבל עם האצבע הזו עבדתי יפה אחר כך. אז אתה סיימת את הזה. קפטן בנובמבר, איפה אתה נמצא? לא זוכר. אני חושב שהייתי בתוך העסק הזה של כבר 20 פעם שאלו אותי. בתוך הזה, שמחה גדולה. אתה זוכר את השמחה? את השמחה אני זוכר. אבל היית, אבל עוד נאם אולי לא שמעת רדיו. לא, אבל לא, ברחובות אתה שומע את זה. באיזה מקום שהיית שמעת את זה. אבל מה שאני זוכר זה יותר את העצב מהשמחה. כי כבר אז ישר תקף התחילו לראות והתחיל המלחמות. וכשיורים, והיה לנו ברור שאנחנו מיעוט בארץ, בערבים הם רוב. אז לא, אני לא זוכר ששמחתי במיוחד. מה אתה אומר? לא על הקמת המדינה. ברור, אבל בשביל זה גדלנו עד כפתת בנובמבר, וזה עשינו את מה שעשינו בשביל זה. ברור. רק בשביל זה. ברור. אז אתה לא זוכר את זה כיום של התרוממות רוח. לא זוכר איפה הייתי אפילו. לא זוכר איפה הייתי. כן. למחרת אתה שומע על שני אוטובוסים שמותקפים על יד פתח תקווה, אחרי פתח תקווה. פג'ה, יודע בדיוק, הם נסו מנתניה. אחד מנתניה, אחד מחדרה. נכון, והם נסו, ואני הכרתי את פג'ה. הייתי מטייל פתח תקווה, אז עם אופניים הייתי מטייל, הכרתי את הסביבה. מה הייתה כל הסביבה? כלום. וידענו כבר שזה לא פשוט יהיה. תגיד לי, אתה מתחיל אחרי, שבועות אחרי זה מתחילה להתארגן, מתחיל להתארגן גדוד חיש שהיה לימים מאלכסנדרוני. אתה כבר בגיל שאתה כבר חישניק, יכול להיות. עוד לא, אנחנו, אז הם דיברו על גיל 18, הם לא דיברו על פחות, אבל לא משנה, אנחנו היינו ברשימה, כולנו. כל הארבע בנים היינו ברשימה של אלכסנדרוני. כבר באו אלינו הביתה, גם אלינו, גם לכפר ויתקין, היינו כמות. ואז התחילה המלחמה, אין לי את התאריכים. לא משנה, כשאתה מדבר, התחילה המלחמה, זה שאלה איזה מלחמה. כי מלחמה נגד צבאות ערב זה ב-15 במאי, אבל לפני זה כבר היו כנופיות שהלכו לכפר הס ולגאולים, והיו כבר צרות. השאלה אם בשלב הזה, שלפני 15 במאי, אתה כבר מתחיל להיות מעורב בכל מיני אירועים שהיו שם. באירועים של אלכסנדרוני בכלל לא, ואני לא זוכר מדוע לא. ואז חיכינו, באו למעשה לגייס אותנו, וקיבלנו טלפון שמקימים את 89. אז אתה, כשאתה הולך ל-89,
שזה כבר אחרי הקמת המדינה, זה בחודש... אחרי הקמת המדינה. אז עד אז אתה לא מעורב בשום פעילות במלחמה, לא, אתה יכול לומר. לא. אבל השתתפת בשמירה במושב, זה אני משער זה שכן. ברור, וחיכינו למשהו. לא הייתה דרישה מצדכם לבוא ולהתגייס, למה אתם לא קוראים לנו? היו מקומות שלכם... לא, החברים שלי שניהם היו במקווה, החברים שלהם הלכו, נדמה לי, לגדוד 9 של הפלמ"ח. הם עוד לא. הם הלכו לגדוד הראשון, השלישי של הפלמ"ח. השלישי, יכול להיות, של השלישי. חבר'ה של המקוואים לחמו בשילטה וזה. כן. אריה גצלר, אתה זוכר את השם הזה? הוא היה ממושב בני ציון. לא, לא זוכר אותו. היו חבר'ה של מקוואים. טוב, בכל אופן, אז אתה רק אחרי שעובר כל קורא ומזמין, הוא קורא לכם לבוא להתגייס לגדוד הקומנדו, אז אתה בעצם מתגייס. כן. איפה אתה מתייצב? בערב אני מקבל טלפון משמוליק פקר, שהוא במקרה גם מהכפר שלנו. מקימים גדוד, מחר ב8:30 בבוקר תהיו בתל אביב, תאסוף אתכם מכונית לטליטווינסקי. בכפר חיים יש לי שכן, קוראים לו מאיר נוביק, והוא נוסע כל בוקר לתל אביב למשטרה. אנחנו שלושה מתיישבים אצלו באוטו, אמרתי לו, 8:30 אנחנו צריכים להיות שם. 8:30 אנחנו שם, ריגולטו אוסף אותנו. מי זה ריגולטו? ריגולטו זה שם מהאצל, ידוע, לחי. ידוע. הוא היה מהאצל. אני מכיר ריגולטו מלחי. הוא היה מהלחי? רחמים חכמו. נכון. והוא היה לחי, הוא פוצץ את הסריה ביפו. יופי, ברוורס נסע ופוצץ את המ... אתה יודע את זה. בטח שאני יודע. יפה. אנחנו היינו, אחרי שהתגייסנו אצל ולחי, בדיוק כמוהם. אז זה ריגולטו, הוא מלחי. הוא היה לחי, לא אצל. לחי. בסדר. רגע. ואנחנו כבר שמה. ואנחנו כבר שמה, והגדוד היה מעט, היות וזה לא היה גדוד מגויס. אף אחד לא התגייס לגדוד הזה. אף אחד לא. אמרו, מקימים, למה הקימו את הגדוד בכלל? בפני שהמלחמה כבר התחילה. פה גבעתים מתחילים ובקושי גומרים, פה פלוגה אחרת, פה הפלמ"ח מתחיל, חסר את הפיניש. היה חסר את הפיניש, ואז מקימים את... משה דיין קיבל גדוד פשיטה ממוכן. למה? שהוא יבוא לעזור בריצה עם רכב, יקבל נשק. אז היו לנו רק רובים בהתחלה, יקבל נשק יותר רציני, והוא יבוא לעזור לגמור את העסק. יש לי הרבה סיפורים אחר כך. ואז אנחנו מקימים את הגדוד, ו... אולי אפילו לפני שהתחיילנו, כבר מקבלים משימה את כל אזור פתח תקווה. טירה, כולה, דיר טריף. זה היה כבר מבצע דני. זה כבר מבצע דני. זה לפני מבצע דני היה. כולה? כן. כבר קראו לזה דני אז? לרלר קראו לזה, לא חשוב. אבל אני שואל אותך, אתה מתחייל, נניח, סוף מאי נקרא לזה, וההפוגה נגמרת בסוף יו... רגע, סליחה. אתה לא הספקת להילחם לפני שיצאתם לכולה, נכון? כי... לא, זה הראשון. זה הראשון. מלחמה של ממש, זה היה הראשון. זה היה הראשון. אז ההפוגה מתחילה ב-11 ליוני, ונגמרת ב-9 ביולי, ואז אתה נכנס לעניינים. אז, 9 ביולי. ההפוגה הייתה אחרי כולה. הפוגה שנייה, הייתה כן. הפוגה ראשונה שאתה עוד לא לחמת. עוד לא לחמת. אז אתם בתל השומר, למעשה חטיבה 8 שאתם שייכים אליה, זה גם עם גדוד 82, הם גם נמצאים בתל... לא, לא הם היו בלוד, הם היו בשדה התעופה בלוד. הם לחמו, אני שואל איפה לא הם לחמו, מתרגילים. שדה התעופה לוד לא לחמו בכלל. לא, אני אומר, זה כבר במבצע, לוד לא היה בידינו כשאתה בהפוגה כן. עדיין. אז אתם, זה, היו לכם פלוגות, פלוגה של זחלמים, פלוגה של משוריינים, פלוגה של ג'יפים. לאיזה פלוגה אתה הולך? אנחנו הלכנו לפלוגה של הזחלמים.
איך בכלל בנו את הגדוד? זה בטח יש לך עם את כל הארבע. צפה. מוישה דיין, הוא מושבניק, והוא גם פוליטיקאי, אז הוא ישר קיבל את הלחי כולו, את הלחי הטוב, הלחי הרציני, מהאצל קצת פחות, את הפלוגה המיוחדת של תל אביב, של ההגנה, שהתפקיד שלה היה לפני זה נגד הלחי והאצל, והוא לא מוותר על בני מושבים. ומקימים פלוגה של בני מושבים, עמק ישראל. עמק ישראל, יבנאל, וגבת היה להם, ומקימים פלוגה אחת. מעללים. בעיקר מעללים. מקימים את הפלוגה של ג'יפים אחת בלבד. ג'יפים. אנחנו בינתיים בזחלמים, בפלוגה, עם הפלוגה המיוחדת של תל אביב ביחד. איך קראו למפקד שלנו? פלוגה בית, עקיבא סדובסקי, זה היה המפקד שלנו. עקיבא סער, כן. ועקיבא סער, נכון. והוא אחר כך חזב עם הוא איש של ירושלים. ונלחמנו בקרב הראשון, שני החברים שלי נפצעו. איזה אימונים אתה עובר? אתה פעם ראשונה על זחלם. איזה אימונים אתם עוברים עד המבצע? שום אימונים, כלום. שום דבר. קיבלנו רובים ויורים. קפוץ מהזחלם, תוך נסיעה, משהו. לא, שום, מי קפץ מהזחלם בכלל? אנחנו נסענו, אחרים קפצו, פלוגה אחרת, אחר כך נגיע. הפלוגה של לחי. פלוגה של לחי. של דובה בלונדי. אנחנו כובשים את, כובשים. לקראת המבצע, אתם נמצאים בתל השומר, אתם יוצאים לכפר ענה? לאן אתם יוצאים? מאיפה אתם יוצאים לקרב? דרך ראש העין, פתח תקווה, ראש העין, המחצבות של מגדל צדק, נדמה לי זה קראו לזה. אנחנו לא מכירים את המקומות האלה. טיר הזה היה הראשון, נדמה לי, את כולי השני, דיר טריף השלישי. דיר טריף, יש לך את הסיפור, זה היה... שם נלחמנו חזק נגד הליגיון הערבי. שם גם נפצעו הרבה אנשים. איך אתם נלחמים כשאין לכם נשק עם התותחי טו-פאונדר שלהם? איך אתם מתמודדים? הטו-פאונדר שלהם, אחד נפל בתעלה. אחד נפל בתעלה, היינו שותפים, הרמנו אותו קצת ביד. גם אתה? קצת עם שרשרות, כן? מיד נמצא נהג שהוא עבד באגד וחיפשו תותחן, תותחן מנהלל שהיה בבריגדה, והרימו אותו והוא הלך לפני המחנה, ומאז נעשינו עשירים. אבל אנחנו, לא אנחנו, משה דיין, מפקד הגדוד, מקבל הוראה לבוא ל... לוד, לעזור לפלמח. אני רוצה לחזור עד הרגע הזה שהגעתם לדר טריף. עד דר טריף. כשאתם מתחילים את הקרב, את ההתקדמות שלכם, אמרת מפתח תקווה ראש העין, עברתם באומזרה, מקום שנקרא אומזרה, אתה זוכר אותו? כן. איפה שהיום אלעד. אתה זוכר, היה לכם לחימה בקטע הזה? לחמתם? יריתם? יריות קצת יותר באוויר, קצת יותר... מי שלחם זה מי שהלך ראשון. אנחנו לא היינו ראשונים. הראשונים ירו תמיד קודם. היריה הרצינית הייתה בלוד, אבל גם כן, היינו ראשונים, אז גם... תכף נגיע ללוד. אז אתה אומר שעד השלב שהגעתם לבן שמן, אתם הגעתם לבן שמן, נכון? התחברתם עם בן שמן? את הסיפור של דיר טריף אתה יודע שהלכי נשאר שם? אז בוא תספר עליו. אנחנו, משה דיין קיבל הוראה לרוץ ללוד, מצד שני אמרו שתהיה התקפת נגד של הלגיון הערבי. הוא היה גם גדול וגם מאומן ועם טו-פאונדרים רציניים. מפקדים בריטים. וכולם היו, אבל חיילים פחדנים, למזלנו. ואיפה הוא, את מי הוא ישיר? אנחנו בכלל היינו גדוד קטן עוד, הגדוד עוד לא היה מלא אפילו. ואת מי הוא ישיר? את הפלוגה הכי רצינית, הכי טובה, שדובה בלונדין נחשב לאב רוחני של החבר'ה מהלכי, והם כולם סרו למשמעתו והיו חיילים אחד-אחד. באמת, הם צעדו לפני הגדוד תמיד. ואז הוא ישיר אותם.
והסיפור שלנו, הילדים, היה איפה הוא ישיר אותם, איך השטח הוא ענק. ואז, אני לא זוכר מי, אולי אפילו שמענו אותו, הוא אומר להם ככה, יש פה שלוש דרכים, בזו הראשית אם לא יבואו, בשנייה קצת קשה, בזו כן, ובזו הם באו. מצלצל מפקד הדוב הבלונדים, יצלצל, הוא מצלצל למשה דיין, ואומר לו, הם אנמון, הם טו פאונדרים, מה אנחנו, מי אנחנו? תבואו מהר לעזרה. הוא אומר לו, אנחנו לא יכולים לבוא לעזרה, אבל הוא אמר משפט רציני, הוא אומר, קומנדו או לא קומנדו? אז דוב השיב לו, קומנדו. והם נלחמו, הראשון נפגע, השני נפגע, היתר ברחו. איזה נשק היה להם מול הטו-פאונדרים? מה, שום דבר לא. אני לא יודע אם היה להם פיאט, אולי היה להם פיאט אחד. אבל למיטב ידיעתי, הם חברו אליכם כשאתם נכנסתם ללוד. הם היו יחד איתכם כבר, לא? כבר, אני לא יודע, כי אני הייתי הראשון. אתה היית הראשון. לא יודע מי היה מאחורי. רגע, הראשון היה הנמר הנוראי. לא, הנמר הנוראי רץ קדימה. קודם כל באנו לבן שמן, הסיפור איך שהתנפלו עלינו וחיבקו ונשקו אותנו ואת הרכבים, הם היו במצור שם הרבה זמן. ואנחנו נוסעים ללוד. רגע, אתם פגשתם שם את הפלמ"ח שהגיע מדרום? לא, הפלמ"ח היה במערב, אנחנו באנו ממזרח. כן, הפלמ"ח בא מדרום, זאת אומרת, מדרום, מכיוון... מדרום מערב. כן, מדרום מערב. נאבה, כן. ואנחנו באנו... אתם חוברים לפלמ"ח בבן שמן או רק... לא, בנ... לא, רק בלוד. רק בלוד, אוקיי. אני זוכר כמו עכשיו, okay. הטופם נרץ קדימה. והוא... בלוד לא חיכו לנו במזרח. אף אחד לא עצר אותו. הזחל הראשון נסע מוישה דיין. הזחל השני, היה לי הכבוד לשבת בו. שבת. מי היה הנהג? אני יכול לזכור. אז בזחלם הראשון היה משה דיין, אחרי הטו פאונדר. כן, הטו פאונדר התרחק מאיתנו, אנחנו לא יודעים, הוא נסע ברחובות כבר, והוא נכנס לאש. עברנו מול המשטרה הראשונה של לוד, לא ראו אותנו. לא ירו עלינו בכלל. לא ירו. הגענו למשטרה השנייה, אפשר, בצוהר. משה דיין עובר, אנחנו הזחל השני, אני רואה למעלה הבאה, בא שוטר, אני מוציא את הרובה ויורה. דבר ראשון אני יורה. לא יודע מה היה, הוא נעלם. בהיסטוריה קראתי שזה היה הקצין של המשטרה, שירו בו והוא הסתלק. מה הסוף שלו, אני לא יודע. כשאתם עוברים עדיין לא יורים בכם, אבל אלה בהמשך... לא ירו בנו בכלל. אבל בהמשך מאחורה כן ירו. אלה שבאו אחרינו, המשטרה הראשונה התעוררה, הם היו רחוקים מהכביש הראשי. אנחנו היינו על הכביש, ממש מול המרפסת למעלה. וירו בהם ופגעו בהם חזק, גם בג'יפים וגם בזחלים. ותשאל אותי על פצועים הרוגים, אני לא יודע, כי אז לא העבירו, לא סיפרו ולא כמו... מה שידעתי זה רק מי נהרג אצלנו בפלוגה, כי פתאום הוא איננו. אז ידעתי שהוא נהרג. אז אתם עוברים את הכלא, מה שהיום כלא רמלה, ממשיכים עוד הלאה לכיוון רמלה? עד לפסי רכבת. פסי רכבת. מגיעים לפסי רכבת, אומרים לנו, זה כבר רמלה. לא לי אומרים, אז משה דיין נעצר ומסתובב חזרה. ואנחנו אחריו. אנחנו תמיד, יצא לנו, לזחל שלי, שתמיד באנו אחרי העיריות. אצלנו לא קרה שום דבר בתוך ה... מזחל אחרינו, כן נהרג בחור משלנו, מבנימינה. אז אתם מגיעים לפסי רכבת, אתם נעצרים או שמסתובבים ישר וחוזרים? נעצרים. מה אנחנו יודעים? אנחנו יושבים בזחל ו... מסתובבים וחוזרים, אמרו, זה כבר רם לשם, כבר הלאה, לשם לא צריך, הפלמח הוא פה. ומשם... אתם חוזרים באותה דרך?
חוזרים לא באותו כביש כבר. לא באותו כביש? לא, כבר בכביש אחר. ואתם חוזרים לבן שמן? אחרי זה חוזרים לבן שמן, בשוך הקרב על לוד, אנחנו יושבים בבן שמן. התיישבנו התיישבות ממש. אנחנו במושב, חלק במוסד היו. הפלוגה שלנו והפלוגה של הג'יפים במושב. וישבו שם די הרבה, אני לא זוכר כמה זמן. משם יצאנו ליתר המבצעים. ליה נדמה מבחינת הזיכרון שיצאנו למבצע דני, ואתה אומר שדני זה היה קודם. דני זה היה עכשיו, מה שסיפרת לנו עכשיו זה היה מבצע דני. זה דני מס. אבל אתם יוצאים עוד דרומה לכיוון חטא וחרטיה. חרטיה, זה אחר כך כבר. זה אחר כך, אבל גם כן... לא, אבל עד חטא חרטיה בדרך היה, גם כן היו הרבה. מה? ראשית כל עברנו את חוליקת, ואת כל האלה עברנו, את כל הדרכים להגיע לחטא חרטיה. פה ושם היו זנבות, פה ושם, זה כבר היה אחרי שכבר... הפלמח השתלט שם על האזור. אתה מדבר על חוליקת? על חוליקת הפלמח השתלט. חוליקת השתלטו גבעתי קודם כל, וזה היה רק באוקטובר, במבצע יואב. משהו פה משתבש לי. אני מדבר על גבעה 139, שזה היה... 138. וחצי. לא משנה. זה היה רק באוקטובר. אתה משהו אותה פה מבלבל. אני לא היינו שם, היינו אחרי. למה אני מדבר על הגבעה הזו? כי אני חי שם היום. אני מבין, אבל חטא הכרתי הייתה קודם. חטא הכרתי הייתה קודם. לפני זה? בטח. חטא הכרתי זה איפה שהיום קרוב לצומת פלוגות. אתה מספר לי, אני זוכר את הפשפשים ב... את הפשפשים שעקצו אותנו. בוא תספר עכשיו על הקרב בחטא וכרתיה. כאילו זה היה אחר כך, אבל אני אומר לך שזה היה קודם. זה היה קודם. מקבל מה שאתה אומר. אז בוא תספר, אתם יוצאים. הגענו לצומת, ובצומת היו שם בניינים ששקנו אותנו קודם כל. אתה מדבר על מסמיה? כן. צומת מסמיה, אתה מדבר. כן, ואני עד היום זוכר את הפשפשים שבלילה עקצו אותנו בצורה נוראית. ולמחרת הולכים על חטא חרטיה. איך אתם מתארגנים? אותה שיטה כמו שעשיתם בלוד? לא יכול לזכור. לא יכול לזכור. כי היינו ערב רב. כבר עם ניסיון צבאי קצר, ניסיון מלחמתי, והולכים. תשאל אותי על הקרב שם, לא זוכר אותו, כי לא היינו מעורבים בו ממש ממש, הפלוגה שלי. יכול להיות שפלוגה אחרת, היו יותר מעורבים שם. אתם לא הייתם מעורבים? אתם הגעתם באופן אישי, הפלוגה שלכם לכרתיה הגיעה או לחטא? לראשון, לחטא. לחטא, זאת אומרת שזה מצפון לכביש, ולא לכרתיה שזה מדרום לכביש. כן, את הקרב אני לא זוכר, כי הוא לא היה קרב הירואי לקבוצה שלנו. אז אנחנו עכשיו נמצאים בהפוגה השנייה, זה נקרא הפוגה השנייה, לקראת זה שאתם עוברים לנגב דרך חוליקת, שזה היה אחרי אוקטובר. אני לא יודע למה אני חשבתי שזה היה קודם. אתם הולכים למבצע אסף. כן. זהו. אז בוא תספר לי, מה אתם עושים בחודשים עד מבצע אסף? מבצע אסף היה בנובמבר. מה אתם עושים כל החודשים האלו של ההפוגה השנייה? ראשית כל, זה הפוגה, אני לא זוכר איפה היינו, אני חושב שחזרנו לבן שמן. וקצת התאמנו. ואפילו נסענו לאימונים. בין רמת גן להרצלי היה שטח בור גדול, ואני זוכר ששם היה אימון. שם לימדו לזרוק רימונים. זה, למה אני זוכר? כי עמדתי ליד אחד שפעם ראשונה קיבל רימון וצריך להשליך אותו. ואני עומד על ידו, אני שומע, הרימון אצלו בעד, אני שומע פק. הוא לא יודע, הוא פעם ראשונה מחזיק רימון. עוברת שנייה, עוברת שתי שניות. אני מקורס מקפים ידעתי את זה מצוין.
חטפתי מהר את הרימון ממנו והשלחתי כמה שיכולתי הכי חזק וגבוה. הרימון התפוצץ למעלה. אחרי אומרים, הבחור הוא שקיבל את הרימון שם לראות איזה בחור אמיץ חיכה עד לשנייה האחרונה. וזה דבר שעשיתי אותו, כי את זה ידעתי. כן. זה למדנו טוב טוב. לכן אמרתי לך שהקורס כבר לימד אותנו, אפילו בתיאוריה כבר, כן. דברים להשתמש בהם אחר כך בשעת הצורך. אוקיי. אז בואו נגיע לחלק האחרון של המלחמה. אתם משתתפים עוד בשני מבצעים אתם. אתם משתתפים במבצע אסף ובמבצע חורב, אתם, הגדוד שלכם. אז בואו תספר לי על מבצע אסף. אז כבר עברנו, אז כבר אנחנו שינינו מקום מגורים. עוד קודם, עזבנו את זה, והקימו, עוד קודם כבר, הקימו עוד פלוגת ג'יפים. הייתה אחת של עמק ישראל, והייתה אחת של עמק חפר. הפלוגה של עמק חפר הייתה, הרוב היו מכפר ויטקין, הם היו הרבה, אנחנו מכפר חיים שלושה, ומפקד הפלוגה הוא גם כן מכפר חיים. ככה, הדרם, אבל זה כפר חיים. אז אתה עוזב את הפלוגה של הזחלבים? עוד קודם עזבנו, כן. וכבר אנחנו, לא, כבר בבן שמע היינו כבר שתי פלוגות. בהפוגה הזו, הקימו את הפלוגה, בהפוגה אחרי חת החרטיה. הקימו את הפלוגה, ואנחנו שתי פלוגות שנלחמות אחת בשנייה, מי יקבל יותר מבצעים ומי יקבל יותר לעשות. אז מה אתם עושים אחרי שעברתם את חוליקת דרום על הנגב, אתם מגיעים לנגב המערבי? רצים בכל מיני מקומות שאני לא, אף לא את כולם יכול לזכור. אני זוכר את חוסן, את הבסן, את הבסן, אני זוכר את תלג'אמה, המון המון מקומות שעברנו. תלג'אמה היה שם קרב, הייתה שם הסתערות רצינית. כן. את בירמאין, לא בירמאין, שייח מאין. ואחר כך באבסן אמרו, יש תותחים. הגענו לשם, מה ראינו? צינורות ארבע צול מונחים, שניים כמו זה. ואז גם אנחנו התחכמנו. לקחו כמה ג'יפים, שמו עליהם כיסוי של משוריין, ולימדו את הנהגים לנסוע ככה, כמו שטנק נוסע, לנסוע ולעצור. שגם הם מחשבו. התחכמו. אתה השתתה, אתם, הפלוגה שלכם השתתפה בהסתערות על תל ג'אמה או משהו חוץ מאשר לכיוון התותחים האלו ליד הבשר? לא ידענו, באנו לשם זה היה רק, זה היו כבר התותחים בלי, כי לפני זה, לפני שבאנו שם, לנו כבר, אז כבר היו לנו ג'יפים מקלעים לכולם, לא רק רובים, ואז הרינו על ימין ועל שמאל. כשהגענו לשם זה היה ללא חיילים. אבל לא השתתפתם שם בקרבות כלשהם? לא, לא, לא היינו צריכים שבאנו לשם, זה כבר היה, יכול להיות שכן, יכול להיות שעצם הזה שירינו קודם, יכול להיות שכן השתתפנו. כי כל השתתפות שאתה חוזר שלם ובריא, זה לא נחשב. תגיד לי, אחרי זה אתם מתארגנים למבצע חורב, שזה היה בסוף דצמבר, מבצע חורב. החטיבה שלכם השתתפה שם, כל החטיבה. אתה מדבר על הסוף, על הסוף, על הסוף, על ניצנה, אוג'י אל חפיר, על ביר הסלוג'. אוג'י אל חפיר, אוג'י אל ביר הסלוג' זה שום דבר. לא, לא, אתם, אנחנו לא היינו בביר הסלוג'. זה חטיבת הנגב הייתה, אבל אתם בביר הסלוג'. כי בביר הסלוג' אני הייתי ב-1944. טיילתי. טיילת. בתור ילד בן 14 טיילתי במצפים שהיו בנגב. יפה. גבולות, רביבים ובית אשל. באיזה מסגרת זה היה? עם אבא שלך או עם התנועה? איזה אבא שלי במשק ואני מטייל. בן 14 זה ילד גדול היה פעם. אבל איך אתה מגיע לשם? זה היה איזור סגור? עם אוטובוס, מעזה לבאר שבע. עם מלווה אחד מבית אשל. היה לי, בבית אשל הייתה בת משפחתנו.
נסעתי לבקר. הבנתי. והכרתי את הנגב כבר אז, ובבית אשל גר זה שהיה קונה את האדמות מהערבים בנגב, ולא, היה רכב. אז מה, לקח אותי בטרמפ וטיילתי איתו, והיו ימים אחרים. צוקרמן, זה היה צוקרמן? כן, זה היה משהו מיוחד. ישראל צוקרמן. ככה שגם הנגב וגם כל הדרום לא היה רחוק ממני, הכרנו אותו מקודם. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לחודש דצמבר, שחטיבת הנגב, חטיבת שמונה היא חלק מהמבצע חורב. כן. מה אתם עושים? אנחנו הגענו דרך החולות של אבסן, נדמה לי קראו לזה, והגענו עד ממש כמעט עד ל... עד לאוג'ה אל חפיר? עד לאוג'ה אל חפיר, עד למעלה. אוג'ה אל חפיר, לא הלכנו, השתתפנו, שלחו את פלוגה א', את דוב עם החבר'ה. שם הוא נהרג. דוב עלה למעלה כבר אחרי שכבר לפניו היו גם כן, ועלו למעלה והם נהרגו חמישה. דוב עם עוד ארבעה. כולם אנשי הלכי, כולם אנשים שאנחנו לא בכינו, אבל ישבנו והיינו מסביב, שמה הצטרכו אותנו. הג'יפ שלי, במקרה אני זוכר, היינו שלושה, היה לנו ברן על הזה, קיבלנו אחרי הכיבוש, קיבלנו 80 שבועים סודנים להוביל אותם. הלכו ורעדו, כל אחד מטר גבוה מאיתנו, הם הולכים ורועדים, מוראות המלחמה. לאן הובלתם אותם? לא זוכר, הובלתם לאיזה מקום של שבועים. לאיזה מקום של שבועים. בניצנה. כן, כן, מניצנה לקחנו אותם. לאן הובלנו? אני לא זוכר. אף כי את ניצנה אנחנו אחר כך המשכנו לבקר כל שנה. הגדוד, כל שנה, כל שנה, באופן קבוע. אז זה למעשה היה הפעולה הקרבית האחרונה שלך? זה הייתה הפעולה האחרונה בכלל אחר כך. אחר כך היו... אתם לא נכנסתם גם לסיני, כמו הפלמ"ח. הפלמ"ח נכנס לסיני, אתם לא נכנסתם. אני לא זוכר שמות. הייתם. אבל האקדח של הטייס שנפל בסיני הוא אצלי. הטייס הבריטי? הטייס הבריטי מהספיטפייר. יש לך את האקדח עד היום? עם רישיון, האקדח גנבו לי אותו כבר, אבל... זה הסיפור של הגדוד, של הפלוגה. אז אתה ראית את הקרב אוויר שהיה שם שהוא... לא היה קרב אוויר. כשהם באו אלינו, הם היו חמישה. כשהם באו אלינו, אז ראשית כל, אחד עבר אצלנו, ולא ירה, עבר למטה. עבר למטה, ואז כמו שראינו מאחור, נשכבנו, שמנו על הרגל מקלע, וירינו למעלה ככה סתם. אולי נפגע בו, עבר. אחרי איזה זמן אנחנו רואים, כמה מאות מטר מאיתנו, אחד צונח, ואווירו נופל. ואז התברר שירו בהם למטה, הם לא ירו. וכל הפלוגה עומדת ומסתכלת. אני הייתי 10 קילו פחות. כל הפלוגה רצה, אני קל רגליים, הגעתי ראשון, ראשון, לוקח. כל החלום שלנו היה בצבא, נשק היה לנו מכל הכיוונים. שיהיה גם אקדח בצד. זה היה... מחשבה של כולם, ובחור נחמד, טימותי מקג'ו אלאו. איך? טימותי מקג'ו אלאו. נחמד, צעיר, לבן, הוא אומר, I don't talk, I only looking. וזה מה שהוא עשה, באמת. שלחו אותם לסיור. לסיור. אז בא מישהו, עוד החליף לו איזה בוקס, סתם היה מיותר.
ואחר כך מה שעשו איתו אני לא יודע, הזהירו אותם לשם. אז ישבנו שם בסיני הרבה זמן. לא בסיני, באוג'ה אל חפיר שם. זה לא היה באוג'ה, זה היה הרבה... האווירונים זה לא היה באוג'ה. כן, אבל מהר מאוד הייתה הוראה מבן גוריון לסגת חזרה לגבול. זה היה אחרי זה. כן, אבל לא הרבה זמן. זה כבר היה אחרי זה. די מהר. כן, אז זה היה הקרב האחרון. ב-20 ליוני 49 נגמרו כל המלחמות. זה כבר אנחנו מדברים על ההסכם שביתת הנשק. כבר נגמר הכל. ומתי אתה משתחרר מהצבא? ב-20 ליוני... אתה יודע מה, בוא נשאל ככה. נגמרת המלחמה, לאן הגדוד שלכם הולך? גדוד 89, באמצע 49, מתפרק, שולחים אותו, הוא עשה את שלו, זה היה הגדוד, הקומנדו, הרי כולם רצו להיות בקומנדו. בטח סיפרו לך על החיילים של הקומנדו, המתנדבים המבוגרים ממלחמת העולם השנייה. היו גם, כן. היו הרבה, הם נתנו את רוח הקרב בגדוד. ולי נשאר עוד 3 חודשים לגמור את תקופת הגיוס. מי שחזר ללימודים, מי שחזר לשם, ונעשיתי פלמחניק, גדוד 9 בפלמח. אז זהו, אז אתה סופחת לגדוד 9. לגמור את השירות שלי. כן, אבל הוא כבר לא היה פלמח. הוא היה גדוד פלמח, אבל הוא כבר לא היה. הוא היה גדוד 89. גדוד 9. מפקד הגדוד, רב סרן חיים ברלב. עוד היה. מוטה גור היה סגן מפקד פלוגה. וסרולנה מפקד פלוגה, סרולנה מהפלמה. אז הייתי גם 3 חודשים פלמחניק. יפה. זה היו 3 חודשים שהגיע... עד השחרור. הבראה ונופש וטיולים בארץ. איפה הייתם? איפה היה הבסיס שלכם? אני חושב שבג'וליס זה היה בהתחלה בכלל. כן. אז אתה משתחרר איפשהו בקיץ 49? בסוף 49 בדיוק, כשאני בן 49. כשאתה בן? בן 19. ולאן אתה מצוות למילואים? היה בכפר יונה, היה... המחנה שלכם? המחנה. המילואים הראשונים ב-1951 כבר. הלכתי לו במשטרת אבו גוש. עוד הגבול עוד היה קרוב שם. באנו לשם, שוב פעם, מפקד הגדוד אחד שהיה מהנוטרים בכפר חיים. ישר... מי זה? לא זוכר את השם שלו. כן. ואז היינו איזה 2-3 חבר'ה, ישר אומר, אתם הולכים לקורס קצינים לפרדס חנה, נדמה לי. כן, זה היה... כן, מחנה 80. כן. טוב, חושבים, שלושתנו אמרנו, כל אחד הולך הביתה. לא קורס קצינים ולא שום דבר. כל אחד הולך הביתה, וזהו. ואז, איפה אתה נשאר במילואים? במילואים היה גדוד אחד, והיה עוד גדוד אחד. איפה? תגיד לי, איפה ציפטו אותך? היית חלק מההגנה המרחבית פה לא, הייתי אז בכפר חיים. הייתי בכפר חיים, והריכוז היה במחנה 21, זה בכפר יונה, נדמה לי. הייתי עם הסוס רוכב לשם על המילואים. אוקיי. כשהיו עושים מילואים של יום אחד מדי פעם. כן. ואתה עושה תקופות של מילואים, תרגילים, תמרונים, דברים כאלה? שום תרגילים ושום, אנחנו כבר מאומנים טוב ויודעים את הכל. בכל זאת, יחידה קרבית אתם. ואז... 50, זה היה 51. 54, כולנו גויסנו מחדש. רוב בני המושבים הוותיקים, קרא לנו מוישה דיין את בן גוריון, ושניישב את הנגב. בדרך לבן גוריון, בשדה בוקר, ראינו שהמושבים... שכבר קמו, הם צריכים את העזרה ולא יישובים חדשים. ואז נולד העסק שיוצאים בני המושבים הוותיקים
לשנתיים התנדבות במושבים להדריך. וזה עבר כחוט השערה, זה רץ, ובמהירות יצאנו 200 איש, איישנו במכה אחת 20 מושבים בנגב, חלק גם הלכו לאזור ירושלים, לפרוסדור. מי מטפל במשק כשאתה הולך להתנדבות? אבא נשאר כבר... אבא כבר היה... גם את מלחמת השחרור הוא כבר היה מלא בזה. הם היו שומרים על הגשרים שהיו במעברות, היו שני גשרים, הם היו שומרים שם בלילות. ויצאנו לשנתיים. איזה מושב אתה היית? אני הייתי מושב חלץ. חלץ. המושב הכי קשה, הכי גרוע שהיה. למה? הם כבר ישבו כבר על הקרקע. אף חקלאי עוד לא איבד את המשק שלו. לוי רב עם כהן, רבו... מאיפה הם באו העולים? מאיפה של חלץ? תימנים כולם. תימנים כולם. כן, ושבוע אחרי שהיינו, הכל התהפך. באנו אחד, שניים, שלושה. בהתחלה באנו שלושה, אחר כך הצטרפו גם אישה של אחד ומדריכה. וההדרכה הייתה, מדוע זה לא הצליח? כי הדרכה קודם הייתה שהמדריך זה הייתה פרנסה שלו. הוא בא בבוקר, עד שהוא הגיע, אוטובוסים לא היו, בטרמפים. אז כבר באחד הוא צריך לצאת לכביש בשביל שיגיע עד הערב הביתה. הידע של, לא של כולם היה בחקלאות. ולמשוך אותם. אנחנו כבני מושבים ידענו גם איך צריך להקים גם את המושב עם כל המסביב, הטוב והרע. וראו שאנחנו לא נוסעים באחת הביתה. נשארים שישי שבת, יום ולילה מסתובבים. לכן המהפך היה ממש קיצוני. בא חקלאי ראשון שאני עזרה לו ירקות. זרעתי לו ירקות וכולי. כולם עמדו בתור שאני עזרה גם להם. ואז הם מהר מאוד נכנסו לחקלאות, כל מי שיכול היה. והפכנו לבוני המושב ומקמי המושב הזה. מים ש... היה להם מספיק? הקצבת מים הייתה מספקת? היה הכל, היה. חקלאים לא היו. את האדמות איבדו הקיבוצים מהצפון, דגניה ובית זרע, עשו אלפי דונם פלחה באזור, והם קצת עבדו אצלם. ואלה שגם להם לא הייתה פרנסה, אנחנו כמדריכים, גם דאגנו להם לעבודה. זו הייתה עבודה דחק, ואז עשו את כל האקליפטוסים לאורך הכבישים. או הישיבה יש, אני זוכר, סידרתי לשמור בדורות. התחשבו בנו, קיבוץ דורות. ולאט לאט הם הקימו ונכנסו למשק. כבשים, פרות, ירקות. ואפילו לאט לאט גדלו שם שניים, שלושה חקלאים גדולים יותר מהאלה שהדריכו אותם עם השנים. עכשיו אני... אתה יורד כרווק עדיין? עכשיו תספר על ה... הייתי שם... הייתי שם בחלץ קרוב לשנתיים, שנה וחצי. מ-50 ו... 54. 54. ראיתי כבר שאת מה שצריך עשיתי, ולא עשיתי אבל מספיק אני, ואז שלחו אותי לשובלים. הציעו לי להדריך במושב אשבול, ודרכתי במושב אשבול תקופה קצרה, וכבר היה סוג אחר, זה כבר היו קורדים חרוצים, שכבר התחילו כבר לגדל, אני רק שיבחתי להם והרמתי אותם. ענפים, איזה ענפים פיתחת? איזה ענפים? איזה גידולים היו בעיקר שם? אז הלך, התחילו עם כותנה, עם סלק סוכר, התחילו עם כל הגידולים האלה, תפחי אדמה. אבל עבודה ידנית, הכל ידני. הכל היה ידני, עד אפילו לא היה לנו טרקטורים, היו טרקטורים של ה... תחנת הטרקטורים שבאה ועשתה את העבודה, הם בהמות. המושב
היה, קיבלתי אותו, והוא לא התמלא, היו לי 20 בתים ריקים. על אשבול אתה מדבר. על אשבול. כן. אני עכשיו מדבר על זה שהלכתי לאשבול. כן. אולי בת זה אמרו לי ללכת לשם. כן. ונסעתי לחיפה, לנמל, לעולים החדשים, לראות אם אני אמצא מישהו, נבדוק את השרירים, ולראות אם הם מתאימים להתיישבות. לא הצלחתי. העברתי בכפר מסר. תביאו חברים, תביאו קרובים, תביאו משפחות. באה משפחה אחת מהעיר. ועוד משפחה אחת שכבר הייתה קצת בארץ. זהו. והבתים ריקים. ואני הזמן שלי עוזל. אני צריך לחזור הביתה. צריך למלות את המושב. לא הייתה ברירה. ומושב מבטחים רבו החקלאים. הקורדים רבו, אני לא יודע אם המרוקאים או ממי. הלכתי ולקחתי את הקורדים. אבל הקורדים, אשבול זה היו פרסים. והם היו, פרסים, והם היו קורדים. מיליתי את הכפר. וזה לא צלח. לא צלח. הכפר, אשבול, היה מושב ראשון. בחקלאות, בהתנהגות. הצלחנו ליצור בתקופה שהיינו... שהחלפנו את המדריכים העירונים שהיו לפנינו, כי היו מדריכים שם, הצלחנו והכפר היה צעד ממש ראשון. ופה כשהכנסנו את האלה, זה לא כל כך צלח. אפילו הייתי אומר נעצר, כי זה המושב האחרון שהגיע להרחבת המושב אחרי כל המושבים בסביבה. ואחרי חצי שנה שכבר המושב בא, כבר באו כמה מדריכים נוספים. גם כן מתנדבים ממושבים? רק ממושבים, היה נפתלי בן סירה מכפר ויתקין, ועוד אחד מכפר ויתקין, ואחד מיבנל, ואז הפכתי להיות מרכז האזור, היו לי 8 מושבים. 8 מושבים שארבעה הם של תנועת המושבים, שאנחנו שייכים אליהם. היה לי של העובד הציוני, של התאחדות האיכרים היה להם מושב טוב, שובל 8. ואחד היה של... שקוראים לו היום, איך קוראים לו היום, שובל 8? שובל 8 זה... קלחים שובל 8. טוב, לא חושב. שובל 8, תכף אני אזכר. דווקא את אלה אני צריך לזכור. אוקיי. ומושב אחד של הדתיים הקיצוניים, אליהם לא נכנסתי, הם לא היו צריכים אותי. מה זה, כפר מימון? לא. לא. כפר מימון זה משלנו, זה מהארץ, כולם אחד אחד. זרוע. זרוע. זרוע זה היה מושב קיצוני דתי. היה תקומה על ידם והיה את בית הגדי. זה דתיים ציונים. אלה לא היו, הם היו קיצוניים. ממש לא... יושיביה? מה? ליד יושיביה? כן, אבל יושיביה זה בפנים. בפנים יותר, טוב. הם לא שייכים ליושיביה, לא שייכים... לא לשובלים? אוקיי. ושם עבדתי עוד תקופה של שנה. אשתי, אחרי שהייתה, גמרה את הסמינר, והלכה לצבא, ודריכה בקורס קצינות. היא לא הייתה נמוכה כמו שהיא עכשיו, היא הייתה גבוהה ותמירה ונחמדה. Okay. ירדה לנגב, התנדבה לשנתיים להיות גננת בניר משה. והסביבה, הרבה מדריכים, הרבה מדריכות, גננות ומורות. מאז 60 וכמה שנים אנחנו בונים יחד. נפגשתם בניר משה? בסדר, בהתחלה בניר עקיבא, ניר משה. ואחרי 3 שנים שלי חזרתי, אמרתי זהו, צריך לחזור לכפר חיים. רגע. להורים. היה תקופה שפדאיון הסתובבו שם ולא היה פשוט. למה דילגנו על זה? אני לא דילגתי, אני שמרתי את זה. שהייתי בחלץ. כן. בחלץ. ואז הפדאיון הסתובבו הרבה.
אצלנו בחלץ הרגו אחד, מתלמים הרגו אחד. היה גם חתונה שהייתה גם חתונה, כן, אוקיי. אנחנו בהדרכה, אני בחלץ. במושב פטיש הייתה חתונה. במושב פטיש הייתה חברתנו ועדרך פידמן, שהייתה מדריכה. והם הרגו שם אותה, ועוד נדמה לי מישהו. כמובן, למחרת בלוויה בן גוריון ודיין בכפר ויטקין, ליוו אותנו עד הסוף. חזרתי מהלוויה... אתם, כשהייתם במושבים, המושבניקים שמרו בעצמם על זה, או שקיבלו גם... בתוך ההדרכה שלנו, היה מדריך חברתי, חקלאי, מדריכה, ומאז. מה זה מאז? מפקד אזור. המאז תפקידו היה ללמד את חברי הכפר. את הכל עשינו יחד, הצוות, כל אחד עזר גם לשני. וגם לימד אותם שמירה, גם לימד אותם נשק וגם את הכל. אחרי... התושבים שם שיתפו פעולה, לא התפרקרו מהשמירות? כן, להפך, אחד מהכפר נהרג על ידי הפדאים. אני מבין, אבל אני שואל, היו לכם בעיות לאייש את השמירה? לא, לא היו בעיות. אנחנו מאוד הסתובבנו גם הרבה בלילה והשגחנו אותו. אחרי הלוויה של ורדה, אחרי החתונה, אני חזרתי דרך הבית שלי והורקתי את הנשק שהיה לי ממלחמת השחרור והבאתי אותו לחלץ. ואז כבר הלכנו ממש כולנו, נקדחים עם תת מקלעים, והשגחנו עליהם ו... והם נכנסו... איך הוא נהרג זה שהיה בחלץ? אתה היית אז בחלץ כשהוא נהרג חבר חלץ? לא, אבל... לפני שבאנו. לפני שבאנו. לפני שבאנו. תלמים נהרג כבר שהיינו מושב תלמים. גם היו שלנו, היו שלושה מושבים, כוכב שהוא המושב הראשון, פתח הנגב, נכון. חלץ ותלמים. כן. זה היינו שלושה מושבים שהיינו יחד. אז זו התקופה הראשונה שלך, ואחרי זה אתה עובר לשובלים. עכשיו אנחנו הגענו לזה שאני מרכז את המושבים שם, וחוזר למשק לכפר חיים. חוזר למשק לכפר חיים. ואז היינו שנתיים בכפר חיים. גרים אצל ההורים? גרים עם ההורים. ההורים עם כן. ההורים ביחד. ו... מתי אתם מתחתנים? אני חזרתי שלושה חודשים לפני אשתי. היא גמרה את השנה, ואחר כך גמרה את שנת הלימודים. היא באה לכפר חיים והתחתנו. 58. שמונה, אוקיי. ונמצאים בכפר חיים, 58, התחתנו, 59 עד 60. אני אחרי הנגב כבר הכרתי חקלאות אחרת וגדולה אחרת מסוג אחר, שמצא חן בעיניי, וגם התאים על האופי שלי לא לחלוב את ה-12 פרות עם חליבת ידיים, ולקטוף תפוזים בארבע דונם, והלכתי לשטח גדול, לקחתי באזור עמק חפר 1,000 דונם. המושבים קיבלו, כל מושב קיבל 300-400 דונם, הם לא ידעו איפה זה אפילו. הכפר קיבל, הוסיפו לנו שטחים. לא חילקו את זה פר משפחה, אלא היה חלקה משותפת. לא ידעו איפה, מי שידע זה הוועד שקיבל את הזה. חלקה משותפת. באתי וחכרתי מהם לשנה, או נתנו לי לחלק לשנתיים, את שלושה מושבים. ועם עוד שני חבר'ה הלכנו ועשינו פלחה. פלחה. פלחה, דבר חדש, דבר ש... קניתם טרקטור? לא, תחנת הטרקטורים, לא, לכל אחד היה טרקטור במשק שלו, טרקטור הקטן שלו. ושם עשינו, היינו... איפה היו השטחים שלך שאתה... שאני מדבר עליהם? כן. הקיצוני ביותר היה על יד טולקרים, איפה שעכשיו נמצא היישוב... בת חפר? בת חפר. בת חפר. שם היה לי, 300-400 דונם. ועל יד בירותיים, הכל שם באותו אזור, כן. בצד ההוא.
כמובן שזה לא מצא חן בעיני המועצה האזורית, מה זה? מה זה 1,000 דונם? לכל אחד יש 20 דונם, ופה יש 1,000 דונם. קראו להם, שני השותפים שלי, קראו להם, הם היו חברי מושב, אני בן, קראו להם, ואמרו להם, זהו, ועל המושבים אסרו עליהם להמשיך. טוב, אבל זה מצא חן בעיניי, ואני כבר בתוכו. אז רגע, עליך הם לא יכלו להטיל סנקציות, אתה... שום דבר, אף על פי שאני עשיתי את הכל. כן. אני משכתי אותם לזה, אבל זה לא משנה. כמה היית צריך לשלם על החכירה? הרי היית צריך לתת כסף לפני שיש לך יבול, כדי... בסדר, זה לא היו סכומים גדולים. לא סכומים גדולים. זה לא היה נטלן של היום. הבנתי. ואולי שילמתי בתשלומים, אני כבר לא... זה דברים שאני אפילו לא זוכר אותם. אוקיי. ואז ראיתי שזה לא המקום שלי של 20 דונם, את הנגב הכרתי טוב, לקחתי את ה... היה לי כבר פרייבט ווקסול היחידי שישנו בכפר, ונסעתי דרומה לראות לאן אני הולך. קודם כל, איפה אני יושב? התחלתי מסביון. סביון היה אזור חקלאי באזור, עוד רק התחיל. ראיתי שזה לא כל כך מתאים. הלכתי לאשדוד, הקימו שם קצת. למה לא התאים לך בסביון? לא היה יישוב, אני לא חיפשתי יישוב לגור. אני אומר, למה לא התאים לך אזור? חיפשתי יישוב חקלאי. כן. יישוב חקלאי. הגעתי הלאה, הגעתי לאזור חלץ. את אזור חלץ הכרתי. וראיתי ששם מחפשים... מי שיאבד שטחים, עם טרקטורים שיבואו ויאבד לחקלאים, לחקלאות. היו חוות פרטיות, חווה של 3,000 דונם, חווה של 6,000 דונם. אמרתי, זה מתאים לי לבוא ולהתחיל. עזבנו את כפר חיים ב-1960, עם ילד אחד בן שנה, לגור במושבים אי אפשר היה. מושב כוכב זה היה המושב לגור בו, אבל כבר היו בו רק 5 משפחות, היתר כבר הספיקו לעזוב. הלכו להתיישבות ברמת גן, זה היו עולי עיראק, שהלכו לי 5 משפחות. ואז באנו לאשקלון, מצאנו את מקום המגורים אשקלון, שמפה 16 קילומטר זה המקום עבודה שלי. והקמתי שם תחנת טרקטורים, כי... איפה המטעים יושבים? ליד חוליקת? ליד חלץ? בתוך חוליקת. בתוך חוליקת. יש בצד, שאתה נוסע על הכביש, כן. בצד ימינך זה חוליקת, בצד שמאל הייתה חוות ניבה. כן. חוות ניבה הייתה 5,000 דונם. לקחתי את העיבודים, לאבד להם את 5,000 דונם. קניתי טרקטור קטן בזול וזה, והתחלנו לעבוד. שמי היה הבעל הבית של ניבה? מי? התאחדות האיכרים. התאחדות האיכרים. והכרתי אותם כי להם היה מושב שהדרכתי בו. מושב שובל 8. ששכבת את השם העברי שלו. תלמי בילו. תלמי בילו. תלמי בילו. זה היה מושב שלהם, ואז הכרתי את התאחדות האיכרים, כי אני הייתי המרכז אזור. המדריכים היינו חברים טובים והכל. ולקחתי את העבודה, אמרתי, אתה עוזב את כפר חיים, ערום, עם 10 אצבעות ואישה וילד ועוד קצת. אז אתה צריך להתפרנס מהחקלאים, לא מחקלאות. ואז תחנת הטרקטורים הגדלתי מיום ליום, ויום ולילה עובדים. כבר לוקחים טרקטוריסטים, כבר לוקחים את זה. ועל יד זה בונים משק חקלאי, קונים 30 דונם, קונים עוד 50, בתוך חלץ, מטעי חלץ זה נקרא. וככה גדלנו. היית צריך לקבל אישורי בנייה ל... בתים למגורים שלך?
לא, אתה גרת בתוך המושב? לא, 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 אנחנו, לגור גרנו ב... גרת פה, גרנו באשקלון. הבנתי. אוקיי. לא, בשטחים, כן. מה שבנית זה שלך, אף אחד לא, לא אתם, היה פיקוח. מה אתם מגדלים בתקופה הזו? והתחל, אחר כך, מתי חלט התחילו משקדים. החליטו החקלאים הוותיקים ששקדים זה טוב, עשו במכה 6,000 דונם שקדים. אז... אני מאבד אותם עם הטרקטורים, הם אין טרקטורים, אני מאבד עם הטרקטורים. ועל ידי זה רוכש כל פעם חלקה ומגדיל, הגעתי עד ל-1,000 דונם שלי וזה הספיק לי. הבנתי, הכל באותה סביבה, הכל באותה במקום סביבה. אחד, הכל שם באזור. יש שם בסביבה שלך, אם נשאר, חלקות של זוריק, נכון? של זוריק מכפר בילו? הם לא שם, הם בג'וליס, הם מול, בג'וליס, מול כן, המחנה, מול המחנה הצבאי. כי אני פעם טיילתי, לא רחוק מגבעת תום ותומר, על יד נגבה שם, נכון, באזור הזה. נכון. נדמה לי שהיה שם אנדרטה או ציון שזה של זוריק, אני חושב. עכשיו, אחיו, זוריק התחיל ואחיו אימץ את השטח. הבנתי. ולקח אותו אחר כך. הבנתי. ועד היום, הם עזבו שם כולם, כן. כל ג'ולי זה שומם. כן. מה שמעובד שם זה גבעת תום ותומר, הם היחידים ששם מעבדים. הפוך מה שאצלנו, אנחנו אותו סוג, הם של התאחדות העיקריים, ואצלנו שהם ישבו. ואצלנו אין מטר אחד שלא מעובד, כל מה, השטח. מה אתה מגדל? מה באלף דונם שלך? עכשיו התחלנו ממטעים. ואז לאט לאט ברגע שכבר היה לי שטח גדול, אמרתי אני כבר לא צריך טרקטורים, אני לא אוהב את הברזלים האלה. חזרתי למחורתי, לאהבתי, וגדלנו מטעים, התחלנו שקדים. אני הכנסתי הראשון מישמיש. כן. מישמיש, תפוחי עץ. פה ושם חטאנו בקצת ירקות עץ, גם, אנה. תפוחי עץ מתאימים אנה, לסביבה? אנה, אנה, מתאים, אנה, אנה זה אנה. הולך לדרום. כן. ו... חטאת בירקות ש... שאוספים אותם במחירים אחר כך אחרים. התחלנו, לא, פה ושם 30 דונם קרו ומשהו קטן ככה. זה הדרך אגב. ולמדנו, אני לא הייתי איש מטעים. הייתי איש מכפר חיים, היו מעט מטעים. ולאט לאט נכנסנו לזה. והמטעים שאנחנו גדלנו על אדמה שלא הכירו על גבעות, אמרו, פה בגבעות זה מקדים, לעשות תמיד את המטעים המקדימים. והמטעים המקדימים, היינו ראשונים בהם. הייתה הדרכה טובה של הסוכנות מבחינה מקצועית. אז הייתי הראשון בתפוח אנה, הייתי הראשון במשמיש, נקטרינות. יום אחד אני מקבל מאיטליה נספק נקטרינה יפה. אמרו, הביאו לחקלאי נספק. אני מסתובב, שלי, מהמשק שלי. ככה שזו הייתה חקלאות שהכניסה לנו גם יפה מאוד. מפני שברגע שאתה בא ראשון ואתה יחידי בשוק, אז זה 20... מי כותב? כמה אתה מעסיק פועלים בתרונות הקטיף? עכשיו, בשקדים היינו מעסיקים כ-30 ערבים מעזה. יהודים עבדו מעט ממושב חלט, וזה הנערים שלא היה להם בבית, נתנו להם כל הזמן כמה שהם רק רצו, הם קיבלו עבודה אצלנו. עד שהם חזרו פה ללימודים ופה לעבודה אצלם. ומעזה היה קו פתוח מעזה אלינו. בשקדים עבדו ובזה, גרו בשטח. בנינו בשטח ללא אישורים, לא היה צריך או שום דבר. אפילו בנינו בלוקים, בנינו מה שאחר כך אמרו שרק דברים ניידים אתה יכול להקים, שמתפרקים. אצלי עד היום עומדים בתי בלוקים. כן. ומאז אנחנו במשק, המשק גדל,
אז יש לך 1,000 דונם עדיין, כמעט הכל מטעים? היה הכל. כן, זה מטעים מתחלפים, אתה פוקר, פה נוטה. זה לא בבת אחת כל 1,000 דונם, לאט לאט. פה אתה עושה פלחה, פה ושם לא הרבה, אבל עושה למחזור זרעים, עושה גם פלחה. ולאט לאט השטח כולו התחילו לבוא חקלאים מכל מיני מקומות בארץ, לקבל משר החקלאות אריק שרון ליחידות חקלאיות. קראו לזה, ברגע שיש לך 25 דונם, הוא נתן להם בקרמי יוסף דונם 750 מגרש מול ה-25 דונם שיש להם נחלה, קראו לזה. אז התחלנו את השטחים הפחות טובים, הגבעות וכולי, אומנם בסכומים מאוד קטנים, להעביר אליהם, אבל זה עבר אליהם רק מבחינת בעלות, לא מבחינת עיבודי השטח וכולי. והכניס לחקלאים, להרבה חקלאים, שעזבו את החקלאות, ונשארנו שמה מאנשים שהסתובבו שם אולי 30 חקלאים, נשארנו שמה 5. החמישה גם כן הפכו ל3. ועם הזמן התבגרנו, ואם דיברנו אז על קודם על השריון ועל הגדוד ועל הכל, זה היה הכל, הייתי בתוכו ובתוך השריון וכל הכל עד 1978, שהבן כבר הלך לצנחנים, הבן הגדול שלנו, הבכור. אני רוצה להתעכב קצת רגע. נולד לך בן אחד, כשאתה עוזב את כפר חיים ואתה בן שנה, אתה יוצא, עוזב עם בן אחד. כן. מה נולד לך עוד? אחרי 3 שנים נולד הבן השני. מה שמו? אורי. ו? ו... לא, אבל אני אומר, אז שדיברנו על הצבא, אני שכחת להגיד לך שעד אז היינו כל כך בשריון ובכל ועם הגדוד, ואז הפכתי כבר להיות צנחן. לא צנחתי, אבל כבר הייתי כבר צמוד לצנחנים. רגע, רגע, איך אתה מתגלגל לעניין הזה? אתה היית בגדוד 9. נגמר, זה היה ב-49. כן, אז מה, אתה... בשנים שאתה היית נניח פה בדרום, פה בדרום, בהתנדבות שלך, בהדרכה, אתה היית מצוות לאיזה יחידה? היית שייך לאיזה גדוד? ברגע שירדנו להדרכה, היה את מלחמת... קדש. מלחמת קדש, כולם קיבלו פטור, כל המדרכים. והיו לנו הרבה קצינים בהדרכה שלנו. כן. כי הייתם חלק מההגנה... כולם קיבלנו פטור מהזה ולא השתתפנו. כל המלחמה הייתה 3 ימים. 6, אבל לא חשוב. ממש 3, אחר כך רצו. כן, נכון, בסדר. הספקנו אחרי שבוע לזכור ג'יפ בתל אביב, וארבע חבר'ה, הגענו למיתלה, הגענו לכל מקום אחריהם. אבל זה היה אחרי, לראות את כל אלה שנלחמו. אז אתה לא השתתפת בקדש. לא, לא, בקדש. בכלל לא. אז מה קורה, איפה כולנו. אתה... כן, איפה אתה, אחרי שאתה חוזר לכפר חיים, אחרי שגמרת, אתה מצוות למילואים לאיזה יחידה? לאיזה יחידה היית? אני לא זוכר את שם הגדוד. אני רוצה לשמוע מה עשית בששת הימים. איפה היית בששת הימים? 50 שנה. איפה? באיזה יחידה היית? חטיבה 7, גדוד. חטיבה 7, סדירה? חטיבה 7, רק סדירה. אבל אתה מילואימניק. אין דבר כזה. צורפנו קבוצה גדולה,
ישבנו בששת הימים, ישבנו וחיכינו. בתקופת ההמתנה. בתקופת ההמתנה בקיבוץ רביבים. בצד של קיבוץ רביבים, וחיכינו וחיכינו. ו... אתה היית חרמש? היינו חרמש, אבל אנחנו אנשי המילואים היינו אנשי שירותים יותר. אותי אני חושב שדחפו אותי להיות נהג אמבולנס או משהו כזה. אבל חיכינו ולא עשינו כלום. וכשמתחילה המלחמה, אנחנו רצים עם הגדוד. לי, בתור בעל רישיון נהיגה, אמרו, הנה מסעית עם נשק, תלך עם תחמושת, תלך עם החיילים ביחד. ולאן נסעת? ונסענו יחד איתם ל... לאן הגעת? לאום כתף? לא, לא לאום כתף, אני לא זוכר את השם. אלא לי, שהיית בציר הצפוני, בציר שנכנסת דרך רפיח או נכנסת דרך ניצנה? עברנו את כל רצועת עזה. אוקיי, אוקיי. את כל רצועת עזה עברנו, והמשכנו הלאה, כל הזמן ישר, רפיח, כן, רפיח והלאה. אז אתה היית נהג של מסעי תחמושת. אני רצתי עם האלה שרצים, באתי ואמרתי להם, קחו, תרביצו. לי זה נראתה, מלחמה האחרונה, החיילים תרביצו, הלכתי יחד איתם. זה היה הג'וב שלנו של ה... של הזה. זה נגמר די מהר. ואז אבא של אשתי נפטר. אז אני מקבל לגדוד, אבא נפטר. מה, במלחמה? במלחמה? אחרי המלחמה. אחרי המלחמה. אבא נפטר. ויש לך הסעה, תיסע לפה, לחטיבה, מסדרים לך רכב, ותיסע הביתה. באנו, ישבתי איתם, נשארתי שבעה, כבר זה לא הייתה כבר מלחמה, וחזרתי אחרי זה. חזרתי אחרי זה לגדוד. נשארת עוד מגויס? כן, כן, בטח. חזרתי, עוד אחרי זה הרבה זמן. כן. חזרתי חזרה לגדוד. למה אני לא כל כך זוכר את זה? כי אחרי זה הצנחנים הוציאו לי את כל העבר, וזה הכל נשאר בצנחנים ששם אנחנו פעילים עד היום. ובאתי ואז שלחו קבוצה לעיר, לעיר אבל נו, לתעלה. לא לעיר, לקנטרה. לא לקנטרה, לסואץ. אבל אתה, לא. אתה, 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 אתה מבלבל עם יום כיפור. לא, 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 ששת תקף. הימים? רגע, איזה ערים היו? קנטרה? קנטרה, זהו, זה ישמעיליה בצד השני, סואץ בצד השני, פורצאית בצד השני, לא היה בצד שלנו. לא, בצד שלנו. שאל, רפידים אתה מדבר? הגענו לרפידים היה כבר. כן. אז אין עיר. אולי זה היה ברפידים? אולי זה היה ברפידים. אולי. הגעתי לרפידים. ביר גף גפה, אוקיי. והייתי שם שבוע ימים, היינו שלחו לעזרה לגדוד אחר. ושם הייתה הפגזה ונפצעתי. אז פינו אותי עם הליקופטר לבאר שבע. איפה נפצעת בגוף? בדיוק בדרך ללב, אבל זה היה לו קשה קצת להמשיך, אז הוא נעצר. הוא נעצר, זה היה כבר סוף המרחק שלו. ופינו אותנו, זה לא הייתה מלחמה, אם הייתה מלחמה לא היינו מתפנים. הייתה הפגזה משום מה. זה היה, למה לא זה היה כן בעיר סואץ, אני חושב. לא בעיר סואץ? לא. זה ברפידים היה? לא. אתה כנראה היית באיזה מקום ליד התעלה, אם חטפת הפגזה. כן. אתה מדבר על ששת הימים עדיין. רק על ששת הימים. אוקיי. אוקיי. אז אתה, יכול להיות זה היה בקנטרה? היית, נפצעת בשטח עירוני? בנוי?
שהיית, שנפצעת? אני זוכר שהסתובבנו ושמה מעבר לתעלה, ולא, היה בצד הזה באמת. בצד הזה. ופוניתי, ואחרי שפוניתי כבר לא חזרתי ליחידה. זה היה אחרי כמה חודשים טובים של... כמה זמן התאשפזת? של שירות. לא הרבה זמן זה היה. אני רציתי אחרי יומיים, אמרתי, יש על יד הבית גר רופא מספיק, יטפל בי. לא נתתי. צלצלתי לאשתי, ואמרתי לה, אם היא רוצה לראות אותי, אז שתבוא לבאר שבע. הדליקה את האוטו ונסע לבאר שבע. אז מה עשית ביום כיפור? זה גם סיפור ארוך ארוך. אנחנו מחכים. ובזה נגמר הנושא הזה. של ששת הימים. יום כיפור, אני בבית הכנסת קונסרבטיבי, והנה פתאום אומרים, זה אני רץ הביתה, מדליק את הרדיו, מהר לוקח את האוטו, נוסע לאשדוד, נותן להם את האוטו, את הטנדר. גייסו את הטנדרים דבר ראשון. יחידה, רכב מגויס. כן, רכב מגויס. ואין לי יחידה. למה אין לי יחידה? המילואים שלי, אני נדחפתי לג'ובניקים במילואים, שלא עושים שבועות שלמים, אלא מדי פעם יום, חצי יום. היינו המגייסים של המילואים. ולי נתנו להיות אחראי על גיוס של חטיבה 7 בדרום. אז היה לי פה את כל האזור מדי פעם, ערב, מדי פעם, יום וכולי. וזה לא הפריע לי בעבודת המשק. זה מה שתמיד משך אותי, כמו שלא הלכתי אז לקורס קצינים וכל זה, משך אותי אז המשק ולא הצבא. אתה היית אחראי גיוס בגזרה מסוימת, באזור מסוים. כל הדרום של... הייתי אחראי על כל הדרום של חטיבה 7. היו לי כמה שעבדו תחת... זה ועד דימונה הגענו. אבל הרוב גייסתי באזור הזה, אשקלון והסביבה, לכל מלחמה. אז ביום כיפור אתה... ואז אין לנו יחידה. ואנחנו פתאום חבר'ה הרבה, אין מה לעשות. יש לך רישיון נהיגה, יש שם מק דיזל, לך תיקח אותו ותיסע. אמרתי להם, רק יחידה קרבית, אין מק דיזל, אין רישיון נהיגה. יומיים קורס נהיגת נגמשים בג'וליס. טוב, נגמר הקורס. רק יחידה קרבית. טוב, המלחמה בינתיים ממשיכה, ואתה לא נלחם. השתגענו פה באשקלון. היינו פה בג'וליס. סוף סוף נמצא לנו מקום, ושלחו אותנו 3 חבר'ה לפלוגת סיור של הפלסר, של השריון. בסיני. בסיני, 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 בפנים כבר. כן. כבר מעבר לתעלה. אתם נסעתם עם זלדה, עם נגמש או עם הזחלמים? אין זחלמים, נגמר. נגמש. זה פלוגה מיוחדת עם נגמשים. Okay. ובתור נהגי נגמש באנו לפלוגה, בדיוק אחרי הקרבות כבר שם נגמרו. מה שאנחנו זה שומרים על המחותרים ועל 101. והגענו עד... הפלוגה ישבה ב-101 שלנו. אני באתי לפלוגה, מפקד הפלוגה נהרג קודם, שלחו מפקד פלוגה במקומו סגן צעיר, ילד, המפקדים היתר, הוותיקים, שהם גם כן סגן, מה הם מקבלים כזה, הם השתלטו עליו ולא נתנו לו. אחד עם שערות צבא, אני הייתי הכי מבוגר שם ביחידה, קרא לי ואמר, בוא, נעבוד יחד. והתחלתי לעשות סדר בפלוגה. הקצינים שמעו להוראותיי והכל וזה. עזרתי להם המון. כל מה שיכולתי. אז הייתה פלוגת ציור. פלוגה ציור שלהם. ועבדנו, ובלילה היינו נוסעים עם הנגמשים מג'בל עתקה ולכל מקום אחר.
ושומרים על 101 בהבטחות בלילות, והספקה והכל, וישבתי שם כמה חודשים טובים. עד שפינו את סיני? עד שפינינו את, לא את סיני, את המובלעת? לא, נשבתי שם די הרבה, אפילו אשתי לקחה את האוטו מהבית, עם עוד ג'קי אבן, שהיה אז אלוף, ובאו לבקר אותנו שם ביחידה, הסתובבנו שם, ביקרנו כבר את כולם, זה הכל כבר היה לקראת סיום שנמשך ונמשך. עד שיום אחד אמרתי, מספיק. אבל לפני זה, יום אחד אני נוסע הביתה ביום חמישי לחופשת שבת. ביום שישי אומרים לי, הטנדר שלך הלך טוטלוס, איננו. צלצלתי ישר ל... מה זה? אז לא היה טויוטה, אז היה טנדר אחר. למי צלצלתי? זה היה פג'ו. צלצלתי לפג'ו, איפה שעבדתי איתם במוסך, אמרתי, אני צריך טנדר דחוף. זה היה יום שישי. הוא אומר לי, יש לי טנדר ביום ראשון למסור לבדוי אחד, אני מביא אותו אליך. ביום ראשון הביא אותי לשדה, הביא לי טנדר חדש, רשום על שמי, קיבל את הכסף והלך. לקחתי את הטנדר, הבאתי ליחידה. מאז ליחידה, במקום שני רכבים, היו שלושה רכבים, שאחד חדש. זו הייתה התרומה שלי לפלוגה, לכל האורך. אפילו קראו לי עמוס שקדים, למה כשהיינו חוזרים מחופשה הייתי לוקח שק שקדים לאווירון ומביא לפלוגה, הטבח היה מחלק לכולם, וככה ביליתי חודשים, חודשים עד שאמרתי, זהו, מספיק. הלכתי לדן שומרון שהיה מפקד כל העסק. חטיבה. אני חושב שאפילו יותר מחטיבה. אז הוא היה מפקד חטיבה. חטיבה, כן. אחר כך הוא היה רמטכ"ל, אחר כך. ואז אמרתי לו, זהו, ישבנו, הוא אומר, כנס, אתה לא צריך להצדיע. הוא אומר לי, דיברנו על הכל, עניין אותו מאוד החווה של אריק שרון, שלידינו בדורות. ואמרתי, זהו, מספיק. הסתדרו בלעדיי, מספיק עדנה, וחזרתי הביתה. קיבלת שחרור ממילואים? קיבלתי, לא, המשכתי ביחידה עוד אחרי הגיל שכבר לא הייתי צריך לעזור להם בגיוס. אחרי גיוס. אני עוד גייסתי למלחמת שלום הגליל חיילים. גם גייסת? אני עוד גייסתי חיילים. כן, והודעות יכולות לחכות. ומתי קיבלת פטור סופי מהצבא? עזבת את הגיוס? לא, אחרי איזה זמן. ביחידה שלנו זה היו, אני כבר הייתי כבר מתנדב יותר מבוגר, חברות קצת נשארו. למעשה, אז כבר אחרי זה, אחרי אני חושב שהבן התגייס לסיירת צנחנים, זה היה ב-78. היו לנו הרבה נסיעות לסנור, לבקר, כל הזדמנות שרק אפשר. עוד נתנו לנו להיכנס, בוגי היה מפקד הפלוגה, ודי נדבקנו לעסק הזה. אחרי זה בא מלחמת שלום הגליל. מלחמת שלום הגליל, אני עוד הספקתי ביום שישי לגייס עוד, זה היה גיוס חלקי קטן אז, גיוס חלקי. זה היה ביום שישי, וביום ראשון, לא, במוצאי שבת,
בא קצין העיר ואמר שאורי נהרג, הבן שלנו. אבל הוא נהרג ביום שישי, בשעות שאני גייסתי, בחמש, שש אחר הצהריים. איפה זה היה? בדרך ללבנון, ביום שישי, פגעו באנגליה בשגריר. ואז הם החליטו, זו ההזדמנות של הפיקוד של אריק שרון ורפול כבר ללכת להרביץ. וקראו לזה שלום הגליל. מי לא רצה? אני חושב ש100% במדינת ישראל, אם היו בוחרים, היו מצביעים לשלום הגליל, כי הולכים לשלום הגליל. והם נסעו ביום שישי אחר הצהריים לעמוש בלבנון. לאן? ללבנון. איפה? דרך מטולה. שמה. הם הגיעו למטולה, הם הגיעו עוד לפני מטולה, הם הגיעו למטולה, אמרו להם לחזור חזרה. אמרו להם לחזור חזרה, ובין מטולה לכפר גלעדי קיבלו הפגזה, ובתוך המסעית הוא קיבל רסיס בראש. היחידי במסעית שקיבל, ומשם פינו אותו ישר עם בקומנדקר, ועד שהגיעו לבית חולים הוא כבר לא הגיע. כבר לא הגיע. זה היה ביום הראשון, אם כך. זה היה ממש ביום הראשון. זה היה לפני היום הראשון, ביום שישי. יום שישי. באופן רס, הוא נחשב החלל הראשון של מלחמת לבנון כל הזמן. אחרי שקבעו שמלחמת לבנון, התאריך שלו הוא ביום ראשון. כן. היות והצנחנים זה מסודר לפי התאריכים, אז הוא שייך בין יום כיפור לבין כן, לבנון. כן, כן. אז הוא שייך להגנת יישובי הצפון. אבל כל השנים הראשונות הוא נחשב כך הם קראו לחלל הראשון של מאז, הוא היה בקורס ממקפים בכרמיאל, ונהרגו להם המון. המון, הייתה פשלה נוראית כל הכניסה ללבנון, כולל המגד, כולל מימפים, כולל קצינים וחיילים רבים. מאז אנחנו ממש בצנחנים, ממש, וקשורים לחבר'ה אלה. איזה יחידה הוא היה בצנחנים? איזה יחידה הוא היה? הוא היה בצנחנים, 202. 202, אוקיי. ואף על פי שאני חשבתי שהוא ב-890, כי מ-89 הפכו ל-890. ואחרי המלחמה נמשכה, אמנם זה היה שלום הגליל, ל-40 קילומטר, שלושה ימים, ניכנס ונחזור, אבל זה נמשך קצת יותר, הארוך ביותר מה שנמשך עד היום, כמה 18 שנים נדמה לי. עד 2000. ואנחנו היום לא רק שקשורים לצנחנים, אז הייתה קבוצה מאוד גדולה של ההורים, שהם הקימו גם עמותה שהלכה עם הצבא, והצבא שיתף, והצבא של אז, כולל המח"ט וכולל הקצינים והקצינות, כולם היו חברים, לקחו אותנו לראות את אזור הקרבות ואת הכל, והקימו עמותה עם הקורס ממקפים שמחזיקה עד היום. העמותה כבר נשארו עוד שני אנשים מכל העמותה, כולם כבר אינם, ובצבא מתחלפים, כל שנה מתחלפים. אז היום יש עוד קשר לשלושה, ארבעה מהתקופה עם המשפחות עד היום.
אחת אפילו כמעט בת משפחתנו עד היום, מהקבוצה הזאת. אז אלה הימים ש... אתם עדיין בקשר, אני מבין. ההורים השכולים עדיין בקשר. כבר... מה? הקשר? נטיות. זה התחיל מנטיות. עוד בקרמיאל נתנו פעם אחת, ואחרי זה הם עברו לדרומה. ברגע שעברו דרומה, התנטיות, אני ועוד אחד ארגנו. גם את היצימיה, גם את החקלאים הנרבנים, שגם הבן שלו נהרג. וארגנו גם את השתילים, וגם את הנטייה, וגם את הצנרת, ואת הכל הרכבנו. לימדנו אותם את הנגדים, איך עושים את זה ואיך נוטעים. אלה שבקבע, שימשיכו. שימשיכו, וזה עובר מאחד לשני שנה, שנה, עד היום. אז איפה החורשה נמצאת? בכל מקום, בגדודים, בחטיבה, כל אחד איפה שהוא יושב. היום כל שנה נוטעים בגדוד כל פעם באיזה שביל אחר. לא כל כך מטפלים, צריך לטעת מחדש וכולי. חוץ מהבן שנפל, מה יש לכם עוד בן? הבן שלנו הגדול, זה היה אח שלו, ואשתו אח שלה. אשתו, הבן, אח של אשתו, נהרג שנה לפני הבן שלנו. הם כולם היו צמחנים. באילו נסיבות הוא נפל? הוא נפל בתאונת דרכים. הוא היה בצבא? לא, הוא כבר השתחרר. הוא כבר השתחרר. הוא היה עם הבן שלנו בצבא ביחד. על ידי זה הוא הכיר את אשתו. כשהבן שלנו נהרג, היה כבר תאריך לחתונה של הבן הראשון. עם הבת קלה שהכי נהרג. את החתונה לא ביטלנו, אחרי חודש וחצי עשינו חתונה. אחרי שנתיים נולד נכד, והוא נקרא אורי, על שני הדודים שלו, שניהם אורי. גם זה היה אורי, כן. שניהם אורי. ונולד אורי. היום כבר יש עוד שני אורי מהחברים של הבן שלנו, אורי, שגם לילדים שלהם קוראים אורי. החברים של הבן שלנו עד היום, זה 42 שנה, פוקדים אותנו שנה, שנה, טלפונים כל השנה, קשר רצוף, זה הייתה חברות מיוחדת של חברים, שזה גם הבן הראשון, גם הבן השני, עד היום החברויות הן מעל ומעבר לפני הכל. עצוב. ואנחנו, עוד לפני זה, עוד מההורים, אנחנו משפחה של נתינה. עצוב לשמוע את ה... זה גורלנו, וזה גורל עם ישראל, וזה גורלנו. רצינו עם, רצינו מדינה, ורצינו, והנה ישנה. כן, אלטרנטיבה יותר גרועה, יותר גרועה. כן. אז אתה ממשיך עדיין פעיל במטעים ובזה? אני כבר, שהבן שלי החליט שהוא... כשהוא התחתן, עוד שנה נעשה קיבוץ, הוא בעינה, ונכנס למשק. הוא גם כן לא היה איש מטעים, הוא היה איש של פלחה מהקיבוץ והכל. איזה קיבוץ? רעים, נשוי לבת רעים. ואחרי תקופה אמרתי, זהו, אתם כבר פה, אתם כבר יושבים במושב כוכר, אתה רוצה את המשק? הוא אומר לי, כן, אז מי היום הוא שלך? ואני העוזר. אמנם הוא עוד רשום עליי המשק,
אבל זה, זה יהיה רשום על שמו. הוא עשה שינויים במשק? כן, הוא עשה שינויים, הוא הוריד אותו לחצי, הוא לא רוצה משק גדול. הוא צריך גם לחיות וגם לנסוע שלוש פעמים בשנה לחוץ לארץ, וגם לחיות וגם לעבוד קשה. בשביל זה הם עובדים כמה קשה. כמה נכדים הביא לך? הוא הביא ארבע נכדים, ובן השני הביא ארבע נכדות. ארבע נכדות. שתיים קרביות, אני שומע. לאט לאט. כן. והם הביאו לנו שישה וכמעט שבעה נינים. אוי, זה יופי. וכולנו יחידה אחת. לאחד יש ארבע בנות, אחד גמרה צבא, שתיים שומרות עלינו עם האצבע על ההדק עכשיו בכל הגבולות. שומרות ממש. מביאים לך נחת? נחת גדולה מאוד. עוד לפני זה לימדתי אותם לנהוג על טנדרים, ככה שהם יכולות גם בצבא להועיל הכל. תשמע, עמוס, אני... הסיפור חיים שלך מרתק אותו. אני מאוד שמח שבאתי לפה ולשמוע סיפור של משפחה שורשית, תורמת, ציונית, כל מה שזה. ולא נותר לי אלא לאחל לכם אריכות ימים ונחת מכולם. אריכות כבר קיימת. אנחנו יותר. כבר עברנו את ה-180. לא חשוב, זה עוד כלום. אנחנו צריכים איכות. איכות, נכון. שתמשיך האיכות. תודה. תודה, עמוס. אולי בגלל שאני רואה שיש ארגון כל כך מסודר. מה קרה? אתם אוספים צילומים? לא, הוא גם עושים צילומי סטילס. זה אבא שלי, זה אבא של חנן יובל. כן. מה הקשר שלכם? הוא בן דוד של אבא שלי. הוא עוד היה רווק פה. זאת האימא, זאת אחותי הבוגרת, וזה הצוציק. צוציק. שגדל. תראה את השנה פה. כן, אני רואה. 34, בן 34, אתה בן 4. כן. תשמע, אם הכנתם שנות טובות כאלו... זה היה אז, זה מה שהיה אז. כן, יפה. זה מה שהיה אז. איזה יופי. זה הכל משפחתי, זה לא... איזה יופי. צבא לא מעניין, צבא אין לי, יש לי שתי תמונות מהצבא בסך הכל. זה הכל? מי צילם אז בכלל? איפה הצטלמו? פה זה המשפחה, בכפר חיים. כל המשפחה. יפה, יפה. טוב, אצלנו בכפר התחנכו, זאת יעל, אחות של חנן יובל, שהשוטר בריטי הרג אותה, ירה. היא הייתה בת 11, הרבה לפני... במשמרות? במשמרות. באיזה נסיבות היה במשמרות? לפני ה... הרבה לפני הקמת המדינה. אני יודע, היה שם... אני חושב שהייתה שם פעולה ו... לא, עכשיו, התחנכו אצלנו במשפחה, התחנך אצלנו מעזרה סוציאלית מתל אביב, פנחס כהן. פנחס כהן, אח שלו, היה קבוצת משפחת לחי רצינית, מזה אני מכיר את הלחי עוד מהרבה קודם. כן. ואח שלו נידון למאסר עולם, ברחו מהכלא באקו, הוא נהרג באוג'ל חפיר, בגדוד שלנו. כן. עם הארבע שנהרגו. כהן, כן. פנחס, מה? זה פנחס, זה משפחת כהן, אוקיי. כן. פנחס כהן, כן. בן 17, הוא נשאר בכפר חיים שאני הלכתי לצבא, עזב את אבא שלי והלך. זה סיפור שב-1949 גמרו את הגדוד, הלכי הלכו להקים קיבוץ, כן. בנגב. נווה יאיר. נווה יאיר. במערב הנגב. במערב אתה מכיר את זה. על יד עין השלושה, כן. הם עין השלושה. רגע, תשמע את הסיפור עד הסוף. הם, זה חשוב, כן, כן, הם הקימו שמה, מהגדוד שלנו, ואספו את כל, הוא בתור משפחה של אנשי זה, והוא גם קצת חקלאי מכפר חיים, רץ אליהם, הוא עלה עם טרקטור על מוקש. אני יודע.
אחת הסיבות שהם התפרקו זה גם האסון שקרה שם. והוא היה השלישי, לפני זה נהרגו שניים. ואז קראו לזה עין השלושה, על שלושת אלה. אחרי חצי שנה החבר'ה לאט לאט עזבו את הקיבוץ ועזרו למקום לחיות אנשי הקיבוצים בסביבה עד שבאו במקומם. אז גם בזה תרמנו. טוב, זה הכל. פה אני רואה כבר... זה כל המשפחה כולה. אנחנו שלושה ילדים והורים. אחותך הגדולה. ואחותי הקטנה. באיזה שנה זה? אתה כבר בן 16? לא יודע שנים אני. לא יודע שנים, לא יודע. בבית ספר בכפר חיים. זה כלום לא מעניין. המגוב, שבועות בכפר חיים. נגיע לצבא, נגיע לזה, זה... פה אנחנו בונים בריכת שחייה בכפר חיים. היית ילד יפה. בריכת שחייה. היית ילד יפה. פה אני בן 9 בדיוק. וואו. אני חורש עם ה... אתה כבר ידעת לרתום פרדה וזה? מה זה ידעתי? כבר התחלתי לחלוב. בן 12 הרזקתי את המשק. יפה. כולו. יפה. עם אחותי הקטנה. יפה. טוב, זה הכל הלאה. הכל הלאה, רגע. בוא נראה הלאה. היא באה אלינו בת 16 מגרמניה, עלייה חד... לפני היטלר. עוד לפני היטלר? היא הקימו את... היא באה בת 16, הם הקימו את בית אשל. הם הקימו את בית אשל? הם הקימו את בית אשל, עליית הנוער. מתנועת המושבים. מתנועת המושבים. אוקיי, בית הספר, תעודה, עמוס גילנסקי. לא, זה שטויות הכל. זה הכל שטויות. הוועד הלאומי מחלקת חינוך. זה שטויות. עלית לכיתה ג'. עליתי סוף סוף. כן, גם ניגענו פעם. כן. פה הלכה לי האצבע. כיתה... עמוס גילה ורשי, כן. כן, זה מעניין. זה הבית שעוד חי וקיים? זה כבר... כמו שהוא. כן, ממש. כמו שהוא לא נגעו בכלום. אולי תריסים הם יחליפו. אחרי כל כך הרבה שנים. הנה הצבא. התמונה היחידה שיש לי מהצבא. גדוד 89, תזהה לי את האנשים. לא יודע את מי ראיינת. תזהה לי את האנשים. הלל שמיר מכפר יהושע, בצלאל מכפר ויטקין, שולם מכפר ויטקין, אנוכי, עמיצור מכפר יהושע, נהרג בבית ג'וברין. עמיצור. עמיצור. ירד מהבית, היינו במשטרה, ירד בתור חקלאי לראות במטעים על האלמוקש. ופה זה במצעד של הוצאה? זה המצעד של תל אביב. כן, הנה אני פה. המצעד של הוצאה. המצעד. של הוצאה. כן. יפה. טוב, פה זה המשק בכפר חיים. הבית בפתח תקווה, אני רואה פה. נכון, זה לפני כפר חיים. זה באו-האוס, זה ממש בית הסגנון של הבאו-האוס. כנראה שמזה היה להורים את האפשרות אחר כך לבנות. זהו. בית הבראה. מה זה, במוחרקה? לא, זה לא במוחרקה. יכול להיות שכן. טיילנו. טיילתי. יופי. כלום. תגידי לי בכמה מילים, מאיפה אמרת? כשהוא חזר מהבריגדה, הוא חיפש עבודה ומצא בכפר חיים עבודה וגר בכפר חיים, בקריף. הוא הביא פטיפון וניגן והכל. והתיידדנו מאוד, אהבנו את המספרים, את הסיפורים שלו על הכל. הוא היה בא אלינו הרבה, כמו שהתחילה המלחמה הוא נעלם, והוא מונצח בעד הלום. אז הוא נהרג בהתקפה בעד הלום? תקף בהתחלה. לא. שהמצרים ניסו... להגיע לתל אביב ועד הידה המלחמה. אז הוא היה בגדוד 54 של גבעתי. אני לא יודע. יש לכם כוס קפה? לא, לא. תודה, באמת תודה. אני אשתה את הרימון פה. על הדרך. לדרך יש אחר. זהו. זה בכפר חיים. זה כבר כפר חיים. טוב. איך הגעת לעמוס כץ? את עמוס כץ אני מכיר כבר הרבה זמן, אני אספר לך. אני...